ערב טוב. ומילה קצרה על, אני שותף פעיל מאוד בפרויקט הזה, יוצא לי להרצות באמת בהרבה מאוד מרכזים נוספים חוץ מפה. וההרצאה הזאת שאני רוצה להעביר הערב היא מעין, אפשר להגיד, אני קורא לה הרצאת פתיחה, מבוא איזשהו בכלל, למה אני מחפש משהו בארון הספרים היהודי. ופתחתי הרבה מרכזים שבוע ושבוע שעבר, וגם אני חושב שבשבוע הבא עוד יהיו, שבאמת עם הנושא הזה שהוא איזשהו נושא של התבוננות ראשונה באולי מה אני מחפש בפרויקט כזה. פיניתם חלק מזמנכם בשביל לעסוק בשאלה הזאת, מה יש בארון הספרים היהודי. וחשוב לי לציין, זה איזושהי נקודת פתיחה שאיתה אני רוצה להמשיך הלאה, שהיהדות היא לא בדיוק, זה לא ספר היסטוריה, זה לא ספר מדע, זה לא ספר פסיכולוגיה. כל אחד מהדברים האלה קיימים וקיימים בגדול ומאוד יפה בתוך ארון הספרים היהודי. אבל זה לא המוטו, זו לא הפואנטה שהיהדות רוצה להעביר. ואפשר אפילו ללמוד לימודים יהודיים בבר אילן או בכל מיני אוניברסיטאות אחרות. אבל אנחנו רוצים לבוא, הפרויקט הזה, אני חושב, בא מכיוון אחר קצת, של אולי לתת את הדברים עוד יותר נקי, עוד יותר ניטרלי, מה אני מחפש בכלל. וההרצאה הזאת, אני אומר שוב, היא לא הרצאה דתית לחלוטין, היא לא באה מהקטע של יהדות, היא באה מהקטע למה לחפש משהו בכלל, למה לפתוח. והארון הספרים הזה הוא ארון, אני חייב לציין, בעייתי. כי יש אנשים שחיים ומתים ומתמודדים עם הארון הזה אומר להם מה לעשות. יש אנשים שמוכנים למות על קוצו של יוד של הספר הזה, ספר הספרים, ומקיימים מה שהוא עושה, ולא תמיד אפילו מבינים. תאמינו לי, אין לי שום מושג מה זה עושה לי כשאני מניח תפילין. אני מניח תפילין, שמעתי כל מיני רעיונות, אני יכול לתת על זה הרצאה. אבל מה זה באמת עושה? אני לא יודע, אני סומך על ספר. יגידו, אתה בן אדם רציונלי, שפוי, עם כליות פה, אתה סומך על ספר שיגיד לך מה לעשות? איפה האישיות שלך? הלו. איפה אתה בתמונה? ואני רוצה קצת לעסוק למה באמת אני צריך לחפש איזשהם ערכי חיים או תובנות חיים בארון הספרים היהודי. מה, לבד אני לא יודע? אני לבד לא יכול להגיע לדברים שכתובים שם, שקשורים לא בן אדם למקום נניח, אבל למצוות שבן אדם לחברו. העברתי בבסיס חיל הים באשדוד, זה אשדוד פה, נכון? פה, חיל הים, יש להם בסיס. העברתי, יצא לי הרבה להרצות בצבא, העברתי לפני חג שבועות, לא זוכר מתי, על האיסורים, על 10 הדיברות והמצוות של התורה. מחייך לו איזה חייל שם בצד, אז אני כזה חיוך כזה של כאילו ביקורת, אז אמרתי לו, מה? כאילו, מה אתה מחייך? הוא אומר לי, כבוד הרב, אתה לא יודע ש10 הדיברות זה פסה? אמרתי לו, why like this? איך שואלים בתאילנד? למה פסה? ואני אסביר לך. 5 המצוות בין אדם לאלוקים, אומר, אני לא מכיר אותו, אנחנו מסוכסכים, אין לנו יחסים כבר הרבה זמן, לא בבית ספרנו, תוציא, לא רלוונטי, לא מקיים. 5 המצוות בין אדם לחברו, אומר לי, נו, באמת, בחייך. אני צריך את אלוקים שיגיד לי לא לרצוח, לא לגנוב, לא לנעוף. מה? אני הברברים של פעם שהיו צריכים שיגידו להם, מה? אנחנו אנשים רציונליים, חברה בריאה, שפויה, חברה מתקדמת, שיודעים מה רע ומה טוב. אני לא צריך שארון ספרים יגיד לי מה לעשות. זה ההבדל בינינו, הוא אומר לי. וזאת שאלה, דרך אגב, אמירה קצת מצחיקה כשהוא אמר את זה, אבל אמירה מאוד חזקה. אני באמת צריך את ארון הספרים בשביל סולם הערכים שלי? מה, בן אדם שאין לו את ארון הספרים היהודי, אז הוא גנב ורוצח, ואני לא רוצה להגיד מילים לא יפות כאלה? אולי בשביל לא תחמוד. יפה, אבל השאלה אם זה היה כתוב רק את זה, אבל כתובים הרבה דברים. גם על לא תחמוד, מה, אני לא חומד, מה, אני לא כזה, ואם חמדתי, אז מה קרה? אוקיי, אפשר לדבר על זה. ואני רוצה קצת לעסוק במה כל כך חזק, בעצם בסולם ערכים חיצוני, מה כל כך חזק בו, מה הוא אמור לתת לי למערכת החיים שלי, לתובנות שלי בחיים. אם הייתי רוצה, התברר לי במשך החיים, וזו נקודה שחשוב לי מאוד לציין, שאנשים, ואנחנו נראה את זה בהרצאה, בטוח זה יקרה בדינמיקה של המשך ההרצאה, שאנשים מאוד חיים בקופסאות. אתה חי בקופסה, אתה בטוח שמה שאתה עושה זה בסדר, פחות או יותר, סולם הערכים שלך די מסודר ומאורגן, והחברה מסביבך היא כזו, אבל אם אתה תטרח להוציא פעם פריסקופ ולהציץ לקופסאות האחרות, אתה תראה פתאום שאנשים חיים אחרת לגמרי ממך. שההבנות שלך הם בכלל לא ברור מדוע זה ולמה זה אתה עושה מעשה כזה או אחר. ובאמת שאתה מתבונן בדברים, אתה מוצא את עצמך באיזושהי בעיה קטנטנה של קבלת ההגדרות. איך אתה מגדיר מה מותר ומה אסור, מה רע ומה טוב ומה רע.
ובזה אני רוצה קצת לעסוק, קצת לפתוח את זה. אני לא בא לדבר על מה אסור ומה רע, אלא כמו יותר לפתוח את הראש, להבין. אני מגיל 15-16 עוסק בחיפוש העצמי הזה שלי, ובגיל, אפשר להגיד 21, פתחתי את ארון הספרים היהודי ותראו מה קרה. אתם לא רוצים לגמור ככה, נכון? אז זה ספר לא מצחיק בכלל. ספר לא פשוט. לא מחזיק אמרתי. סורי. מצחיק אולי. כן, לא מזיק, לא יודע, יש מי שיגיד, שמע, אתה פנאט, לא יודע מה יגידו. אבל זה נושא שצריך לבדוק. צריך לראות מה יש לנו פה בכלל בעסק הזה. לא אומר שצריך לעשות עם זה משהו, אבל קודם כל להכיר מה יש בארון הזה. ואותי המחשבות האלה ליוו הרבה שנים. כשיצאתי במשך השנים, התחלתי להרצות הרבה במזרח, הרבה שנים להסתובב שם, מאוד נפתח לך הראש, שאתה רואה ולומד על תרבויות אחרות, אתה פתאום קולט כמה אנשים יכולים לחשוב אחרת ממך. וזה עוד מעצים את התחושה של מה אני מחפש בכלל בארון הספרים היהודי. אז לפני שאני עוסק בכלל במה יש שם, אני רוצה לעסוק באמת בלמה לחפש. אני רוצה להציב שאלה שהיא מעשית, שאלו אותי. לפני הרבה שנים, עשינו לפני איזה 6 שנים סמינר לאנשי עסקים בהונג קונג. אנחנו עושים הרבה שנים, זה 14 שנה, אנחנו עושים כל חודש וחצי סמינרים שם, אבל לפני איזה 6-7 שנים עשינו פעמיים לאנשי עסקים בהונג קונג. בקיצור, הם רצו גם לראות איך סמינר, ובליל שבת העברתי את ההרצאה הזו, קצת יותר בקצרה, אבל ההרצאה הזו. אני מסיים את ההרצאה, ניגש אליי בחור חמוד ישראלי שעובד שם, ואומר לי, תשמע, כבוד הרב, סיבכת אותי עם ההרצאה שלך. אמרתי לו, למה? מה? אומר, לא, זו שאלה מעשית, התעוררה לי. שאלה בעיה. אמרתי לו, מה? אומר לי, תראה, הוא מגדיר את הבעיה. אני רואה חשבון, ציטוט שלו, אצל מיליארדר סיני, חתיאר בן 99, עוד רגע מת, הוא אומר לי, בעזרת השם, כאילו מוסיף לי כנראה, שטבח שבו, הוא עוד רגע מת, מיליארדר, יושב על מלא כסף, אם הוא יבזבז כל יום $1,000,000, לא ייגמר לו הכסף, כאילו, עד שהוא ימות. עשיר. הוא, אין לו יורשים, זאת אומרת, שהוא מת, הכסף יתעדה. אין, אף אחד לא ייהנה מזה. אני אומר, הבעיות שלי בחיים, תכלס, שורה האחרונה זה כסף. זה השלום בית שלי אפילו, זה החינוך ילדים, זה הביטוחים הרפואיים, זה הכל. והוא אומר, אני מתלבט, אני רואה חשבון אצלו, אני נאמן עליו. אבל אני מתלבט, תגיד לי אתה מה אתה אומר, אחרי ההרצאה עוד יותר הסתבך. אנטר אחד שם במשרד, אופס, $1,000,000, אופס, עוברים אליי, הוא בחיים לא ידע מזה וזה לא יזיק לו אפילו, ואני בחיים מסתדר. בעצם זה גניבה. אבל מה אתה אומר? היית לוחץ או לא? הרגשתי שהוא רוצה הסכמה של הבד"ץ כאילו, שהוא בסדר. עכשיו תרשו לי, ברשותכם, להעביר את השאלה אליכם, אוקיי? מי פה היה, בכנות כזה, כאילו אנחנו מכירים, יפה, התחיל לפעל הסימון. אני שואל, מי פה היה לוחץ בלי להתבלבל? אולי קצת להתבלבל גם כן, אבל היה לוחץ בסוף. יש תמיד מי שאומר, או כאן או כאן. מי היה לוחץ? אל תסתכלי עליו כאילו זה, הוא בסדר. מה אתם אומרים? מי היה לוחץ? סתם, תרימו יד, באמת. היית לוחץ? מה אתם אומרים? היית לוחץ? אוקיי. היית לוחץ? לא? יפה, very nice. היית לוחץ? זה לא תשובה. אני רוצה תשובה תיאורטית. אם מה יקרה שם שבסוף נורא יתחשק לי, בסדר. ניטרלי, עכשיו, אובייקטיבי, מה אתה אומר? היפותטי. לא לוחץ? ש? לא הבנתי. אם לא הייתי יודע מה זה אומר לגבי בני רב, מבחינת היהדות, הייתי לוחץ אפילו עם שתי את המרפא. שודד בר, תיזהרו על הארנקים שלכם שם בפינה. אני שואל את השאלה הזאת באמת, על השולחן, כבר אפשר להגיד 6 שנים מהיום שהסיפור הזה התגלגל לידי, בהרצאות, שאלתי את זה, אני חושב כבר העברתי את ההרצאה הזאת 7-8 פעמים בשבועיים האחרונים, ואנשים מרימים את הידיים, כאילו בלי... הכי נועז היה באוניברסיטת תל אביב, זה היה מצחיק, היו 50 בנים, הפרידו שם, אני שואל אותם מי היה לוחץ, 25 חבר'ה הרימו את היד בלי להתבלבל, ושניים אחרים אמרו שכל האחרים רק מתביישים, הלשינו עליהם. אז יצא שבאמת יש לי קבוצת כדורגל כמעט, 2 קבוצות כדורגל שהיו בקלות בשופט וכוון, שהיו בטוח... בקיצור, אני שאלתי את זה בסמינר שעשינו בבנקוק, בתאילנד, עם חב"ד לפני... זהו, נראה לי משם אני מכירה. כנראה, אז בטוח אצלנו עברת. אם היית בסדנה, אז היינו יחד. ונקון היה סידר רזורט. סידר רזורט. עשית בבית חב"ד, עונג שבת? גם בעונג שבת היינו, אבל בעיקר בסידר רזורט, בסמינרים. בקיצור, שאלתי את זה, הייתה בחורה רוסיה, ישבה שם דנה, היא חשבה שאם שואלים אותה אז היא מקבלת. אז היא קופצת כזה נשוכת נחש, ואומרת לי, כבוד הרב שואל אם אני לוחצת? בטח, עם אצבע, עם יד ועם הרגל, לראות שהכסף עובר. אז קופצת למישהי, אומרת לה, אבל זאת גניבה.
אומרת לה, אז מה? את כל החיים תעשי רבותה, אני רוצה ברגע. בקיצור, הרבה אנשים לא לוחצים, אני רוצה לבדוק למה אנחנו לא לוחצים. למה לא בעצם? עכשיו, זה חייב להיות הסבר באמת אמיתי, אם למה אני עושה מעשה או לא עושה מעשה. בואו נלך קצת אחורה, קצת קודם, ונברר איך אני בכלל מקבל החלטות בחיים. איך אני מחליט? עכשיו, תוציאו את הקטע שהוא אמר לי, אני לא יודע מה אני אעשה כשאני אהיה בסיטואציה. תוציאו את זה, אני רוצה ניטרלית כרגע, עקרונית, רעיונית, לבדוק אם אני עושה מעשה כזה או לא מעשה, איך אני מחליט? הרי כל אחד מאיתנו עברו לו הברגים בראש כרגע, חשב, רגע, לא, או כן, החלטנו, קיבלנו החלטה, נכון? בתיאוריה או ברעיון. איך אני מקבל החלטות בכלל בחיים? יאמרו לי אנשים, או מבחינה שכלית. או, יגידו מבחינה רציונלית, אז מה הרציונל שלי? הרציונל לא נמצא בכליות. אמוציונלית? או הרגש דוחף אותך, או שהשכל שכל. גובר על אם הרגש הוא כאילו לא אובייקטיבי, הוא לא אמיתי, הוא אינטרסנט, נכון? אומר, השכל הוא, מה עונים לי פה בעצם? הולכים איתי, נופלים לי בפחים מצוין, זה אתה הולך איתי מצוין. זה אומר שאני אגיד, שמע, עם השכל אני מחליט. יש כליות ברוך השם, מחליטים, נכון? בואו נראה רגע מקום, נבדוק את זה. כשאני רוצה אובייקטיבית לבדוק, האם אני באמת מקבל החלטה עם השכל? עזבו את הרגש, אחרי שאני לא מקבל עם הרגש. האם אני מקבל עם השכל? בואו ניקח מקום שבו אנשים כן חושבים עם השכל, ושם אתה רואה את ההתחבטות על אמיתות חיים. איפה אתה יכול למצוא מקום שבו אנשים מתחבטים מי צודק, זה מול זה? בית משפט. בית משפט? מישהו פעם אמר הכנסת, אבל סתם היה בשביל בדיחה גסה, כאילו לא... בית המשפט זה בו מקום שבו אתה רואה אנשים בעלי שכל שמתמודדים. מי צודק, כן גנב, לא גנב, עשה, לא עשה. יש לנו כל מיני בעלי תפקידים שצריך רגע להתבונן בהם. מצד אחד יש לנו את כבוד השופט ירום הודו, מצידי באמת שירום הודו. שואל אתכם, מה הוא מחפש? את האמת, נכון? אם הבן אדם גנב או לא גנב, שודד או לא שודד, אמיתי או לא, נכון? זה תפקידו של השופט, לחפש את האמת. כן, בואו נאמר שזה לפי החוק. יש להם את החוק, אמא. הוא צריך לפעול לפי החוק. כן, כן, בסדר. אבל, בסדר. בהנחה התיאורטית שזה מתאים לצדק ושזה הכי אידיאל שאפשר. תשאירו. מצד שני, יש לי את העורך דין, שהוא עוד הרבה יותר קרימינלי בתמונה הזאת, זה אפילו התפקיד שלו בבית משפט, קרא לו הנאשם לתא, זה לא חייב להיות ככה, אבל זה יכול להיות ככה. קרא לו הנאשם לתא, אמר לו, אוף דה בנק, עם האקדח, רוני ליבוביץ', סמואה, זה אני. אתה רוצה חצי מהכסף? מוחבא ביער ירושלים, תוציא אותי זכאי, תקבל חצי, אני לא חמדן. הוא באמת לא היה חמדן גדול, הוא עשה את זה מכל מיני מינים אחרים. עומד העורך דין בבית המשפט ומשמיע טענות נפלאות, מדוע ולמה, הנאשם שלו בכלל לא אשם. מציג את זה אחרת לגמרי, באור מאוד חיובית הנאשם. אני לא מבין, אם השכל הוא השפיץ, הוא המנחה למעלה, שקט שם, אם הוא המנחה למעלה, אז הוא אמור להיות המנחה הכי טוב בעולם. ופתאום אני רואה אנשים ששניהם השכל אצלהם עובד ומגיעים למסקנות כל כך שונות. איך ייתכן? מהתשובה המאוד פשוטה, השכל הוא לא המנחה שלך, כי אחרת כולם היו מגיעים לאותה מסקנה, אלא השכל מונע על ידי מה שאתה רוצה, חושב, בא לך, מרגיש, לא יודע. אתה מונע על ידי רצונות של מה שאתה רוצה. אם תחפש אמת בבית משפט, השכל יהיה המכשיר הכי טוב בעולם להוביל אותך לאמת. אבל אם תחפש אינטרס, השכל יהיה המכשיר הכי חזק בעולם, סדר לך את האינטרס. זאת אומרת, זה כמו PC ביתי. עם מחשב ביתי אתה יכול לחפש תרופה לסרטן, ועם אותו מחשב ביתי אתה יכול להיות האקר, לדחוף סוס טרויאני לבנק. אתה מחליט מה אתה עושה עם השכל הזה. השכל הזה הוא מכשיר אדיר, אבל הוא משרת קודם כל מה אתה רוצה. ואני מסתכל בראי, ואני צריך להחליט קודם כל, אני שופט בחיים או עורך דין? מה אני כשלעצמי? האם אני עובד עם אינטרסים שאני רוצה להצדיק אותם, או שבאמת אני יכול לראות דברים אובייקטיבית? לפני זה, אם אני יכול לראות אובייקטיבית, עוד רגע נדבר. אבל אנחנו, מי יודע כמה בחיים אנחנו עושים לעצמנו כל מיני הצדקות לדברים שאנחנו רוצים כל הזמן. זה משהו שמנגנון שכל הזמן מציג את עצמנו, אנחנו מסדרים את הדברים, כדי לסדר אותם מצוין. אני אתן 2.5 דוגמאות, רק לסבר את האוזן, ונראה איך כולנו בעצם בסרט הזה, בגדול או בקטן, כל אחד. היום זה מאוד פופולרי, המזרח הרחוק או דרום אמריקה. כן? כמה היו פה רק במזרח הרחוק, רק שנראה אם אנחנו נדבר עם קבוצה שפויה. very good, יחסית יפה מאוד. היום זה המזרח הרחוק או דרום אמריקה. אבל אז, לפני 15-20 שנה, זה היה ארצות הברית או אירופה, זה היה יותר 4 חבר'ה מהטכניון, אחד מהם ידיד שלי, משם הסיפור, נוסעים טיול בקוסט טו קוסט, קונים רכב, חופשת סמסטר מהטכניון, קונים רכב בניו יורק, קוראים את אמריקה, ובלוס אנג'לס מוכרים את הרכב וחוזרים לתל אביב, מרוצים. בקיצור, הם מגיעים, חבר'ה, כל יום מתוכנן, מה עושים? מרובעים, טכניון.
הם מגיעים אז ללוס אנג'לס, קמים בבוקר, נכנסים לרכב, ואופס, הנהג מסתכל על המד דלק ואומר, הופ, שכחנו למלא דלק. הטנק דלק עומד על האדום. תחנת הדלק נמצאת מחוץ לעיר. בואו, ניתקע. רגע, צריך לנו תספיק את הסי-וורד, יש תוכניות היום, מה עושים? כאילו, יהיה לנו בלגן. הנהג אומר, אל תדאגו, נסתדר, יש שעתיים עד שנביא טנק דלק, וחבל, כל יום מתוכנן, אין הרבה זמן. הנהג לא התבלבל, אמרנו, אל תדאגו, אני אסתדר. יוצא מהרכב, מתחיל לחפש מכונית עם טנק דלק פתוח. חבר שלו אומר, תגיד, אתה יודע מה אתה הולך לעשות? לגנוב דלק? אומר לו, קודם כל נמצא רכב, אחרי זה נדבר על אידיאולוגיה. אני אחבר רק את ה... אחרי זה נדבר על אידיאולוגיה, עזוב, תן לעבוד. בסוף מצא בית יפה, לידו עמדה מכונית מאוד יפה, עם טנק דלק מאוד מאוד יפה, פתוח. הוא במקרה הייתה לו צינורית מאחורה, בלי ברכה, והוא משקיע כמה ליטרים את הרכב, כאילו לא הרבה, רק עד בחוץ, עד התחנת דלק. ממלאים, יושבים, נוסעים. חבר שלי יושב לידו, כולו מזועזע, אומר, תגיד, אתה יודע מה עשית עכשיו? אומר לו, מה? נוהג כזה באדישות, אומר לו, מה? לא גנבת. אומר לו, זה לא גנבה. אומר לו, זה לא גנבה? על זה אלוקים מעשרת הדיברות ירד מהשמיים להגיד לו, תגנוב דלק. על זה הוא דיבר. אומר לו, לא, זה לא גנבה, אתה לא מבין בכלל. הוא אומר, מה זה לא מבין? אתה בחור שפוי, מה אתה מבלבל לי את המוח? אתה הייתי בטכניון, לא? היינו חברים עד לפני רגע, מה? הוא אומר, אני אסביר לך. עכשיו אני אסביר לכם מה הוא הסביר לו. אל תגידו את זה בשמי, שלא יגידו שלימדתי אתכם שודים פה, אוקיי? שלא נקלקל את החבר'ה. אבל הוא ענה לו תשובה יפה, הוא אומר לו, תראה, בן אדם חכם. הוא אומר לו, תראה, הבית ההוא שהיינו שם, האוטו, בית ואוטו יפים מאוד, גר שם בן אדם עשיר, יש לו הרבה. אם הוא היה עומד ליד הרכב ורואה 4 ישראלים תקועים, לא היה בן אדם כזה בעולם שהיה נותן לך $2-3, כמה ליטרים רק לתחנת דלק? אין בן אדם בעולם שהיה כזה אכזר שלא היה נותן. בטוח היה נותן. ואם הוא אחד כזה אנטישמי שונא ישראל שלא נותן, אז מגיע לו. קיצור, הוא בלבל אותי כזה, בוא'נה, זה נשמע יפה, אבל זה עדיין נשמע גניבה, אבל עדיין נשמע בעייתי כזה. טוב, דוגמה נוספת, אני שירתתי ב-8200 חיל מודיעין בתור מרצה, בבה"ד 15, וכשיזבתי את הצבא, לא היה מה לעשות איתי, אז סיפחו אותי לכל מיני, 4 שנים עשיתי שמירות, שקט שמה, 4-5 שנים עשיתי שמירות, וסופחתי לכל מיני יחידות, לבדוק לערבים בגשר אדם, להעביר אותם עם הבודק הזה בקיצור, מילואים לא קלים, שמירות למיניהם, ולמדתי כמה סיפורים על החיים מהשמירות האלה, לימדו אותי, עשו לי בית ספר מעניין בחיים, אחד מהם זה הסיפור הבא, אתה מגיע לצבא, אתה חותם על כל מיני ציודים, נכון? נעליים צבאיות, בגדי בית, אפוד, ותחתונים, אני לא יודע אם אתה חותם, אני לא חתמתי, ואתה חותם על כזה ירוק עם סוגר, שקוראים לזה, מה נשמע? שקוראים לזה בעברית מימייה. כן, כן, למים. כמה חייל בבוקר, כמה חייל בבוקר, ולתדהמתו הרבה מגלה שזיכרונה לברכה, המימייה נפטרה בלילה. היא זכרה ברוך. כי היא לא נמצאת, היא כנראה נפטרה ומישהו לקח אותה. בקיצור, מישהו הרים לו את המימייה. מה עושה חייל שפוי? תתבוששי לך. חייל טוב מצדיע בבוקר למפקד, אומר, אני מעלתי באמון שהצבא נתן בי, אני יודע שאני לא בסדר, הייתי צריך לשמור עם ה-M16 כל הלילה למימייה, ואני ממש לא בסדר, ואיזה עונש שהצבא מוכן להטיל עליי, אני מוכן לקבל בשמחה. אם זה אפילו בעצר עולם, הכל, גזר דין מוות, מה שתגידו, אני חייל טוב. וגם אם זה 43 שקלים, אני אשלם בשמחה, אני חייל טוב. שמעתם על החייל שעשה את זה? גם אני לא. אין מי שעושה את זה. אחד בעפולה אומרים, מת משבץ. מי עושה את זה? חייל נורמלי, מחכה, רואה, וואו, אין מימייה, אופה, אני חתום על זה, מחכה שירד הלילה, את ינוטו הצללים, איך אומרים כזה? ו3 כוכבים, 16 כוכבים, 100 כוכבים, וכשהוא לידו שהוא לא ממש חיבב, מנמנם ככה, והנמנום הופך לנחירות סינוס קצובות, הוא בזהירות מתקתק לו 2 טיקטקים, שולף את המימייה בעדינות ובזהירות, ומעביר אותה לרשותו. כמה הוא בבוקר וצועק, לקחו לי את הבית, אם אין לו קשרים באפסנאות, שוב ושוב מחכה שירד הלילה, והחור הזה של המימייה עובר שוב ושוב. עד מתי? כל לילה זה עובר. עד מתי? עד יום השחרור. שמוישה קם, אין לו מימייה. עכשיו, ב7:30 בבוקר לבקש מהשכן שלך מימייה, אתה עלול עם התחנון ירושלמי, אתה עלול לקבל זפטה בעין. אז אתה לא יכול לעשות את זה, אין אופציה. אז אתה משלם 43 שקלים ונדפקת. עכשיו, תעמיד את כל הקבוצה האלה, מתוסכל. זה קרה לי. תעמיד את כל הקבוצה להכיר, אתם חבורת גנבים, תתביישו לכם. מישהו לקח לי את זה, הוא גנב, אתה גנבת מהוא, אתה גנב, מה זה משנה?
השלמת, אתם גנבים. סליחה, חבורת גנבים. יענו לך כולם במקהלה, סליחה, למה כזה דיבור צפוף? אנחנו לא גנבים. בצבא הזו, השלמת ציוד. הגדרה חדשה, המגדירה מחדש את מושג הגניבה, שהיא בכלל הרבה יותר עדינה. מה זה השלמת ציוד? יש לי ציוד והוא לא שלם, והנה השלמתי אותו. עכשיו הוא ממש שלם, איזה יופי. למה אנחנו מגדירים את זה? מאיפה בא המשפט הזה, השלמת ציוד? הרי ברור שזה גניבה. ברור שמישהו פה גנב שזו גניבה. אבל מה קורה פה בעצם? קורה דבר פשוט, וזה צריך לדעת מאיפה זה בא בראש. לא פגשתי אנשים רעים. אנשים במהות שלהם הם טובים. לא יושב פה אף אחד שאומר, שמע, אני בן אדם רע, כולם נולדו טובים, אני אוהב להזיק. תאמין לי, מישהו אני מזיק לו. מה זה אוהב להזיק? אין אנשים רעים. כתב מי שכתב, כל אחד בטוח שהוא טוב ממש. במקרה הזה, בגלל ש... אבל אני בן אדם טוב. כתב מי שכתב בארצות הברית, בשנות ה-30 את המשפט הבא, כל חיי רציתי רק לעשות טוב לאחרים. ואני כשלעצמי רק מרורים סבלתי. מי כתב את המשפט הזה? בטח אחד מלמד ו' צדיקים, לא? שעוד בחייהם זכו. מי כתב את המשפט הזה? לא. כתב את זה, ראש המאפיה, איך קוראים לו? אל קפונה. בכלא הסנדק. הוא הבן אדם ששלח בן אדם לנסר בני אדם. מאפיונר. הוא כתב, אין לי שום ספק שהוא היה משוכנע שהוא עשה מעשים טובים. הוא בן אדם טוב. פה ופה בגלל ש... אין אנשים רעים. אז אני גדלתי שאני בן אדם טוב. גדלתי שלגנוב זה קצת בעייתי. אז מה עושים? איך מסתדרים עם זה? שבצבא אם אני לא אגנוב אני אשאר עם תחתונים בסוף, שעליהם לא חתמתי. מה יקרה? אז מראש מה עושים? עושים דבר מאוד פשוט, משנים את ההגדרה. גניבה זה דבר מאוד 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 רע. פה זה לא גניבה. השלמת ציוד זה ביטוי יפה, אפשר להמשיך לחיות עם זה מצוין. אני לא יודע מה תזכרו מההרצאה, אבל אנשים אחרי 12 שנה שהעברתי, זוכרים את הדוגמה הבאה כי היא בול על ההרצאה. היא תפורה פה. המשל שלנו נגיד מדובנה בהקשר אחר, אבל היא פה תפורה. הלך בן אדם ביער, פתאום הוא רואה על העצים חיצים, וכל חץ בול במטרה בשחור, פינק, באמצע. מסתכל, בוא'נה, מי אלוף עולם מי שירק ככה את החיצים? הוא רואה ילד קטן עם חץ וקשת כזה, מסתכל, מחפש את העץ הבא. אומר לו, אתה? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, איך עשית את זה? ממטר? ככה? 20 סנטימטר? איך? הוא אומר, לא, קילומטר, 100 מטר, מה הבעיה? הוא אומר לו, כן, אבל זה בול, איך עשית? אתה אלוף עולם. הוא אומר, לא, מאוד פשוט. אני יורה את החץ ואחר כך הולך ומצייר את העיגולים. תראה את החץ, תגיד לי מה אתה רוצה, ואני אסדר לך עיגולים שאתה תמיד תהיה באמצע. אתה אף פעם לא רע. אתה תמיד מסדר את הדברים שאתה תהיה ממש בסדר. אז מה הבעיה? זה טריק לא נורמלי. אם אני יכול לסדר לעצמי את העיגולים, דוגמה אחרת, עוד שנייה, חבר'ה עברו אצלי בסמינרים במזרח בהונג קונג, לפחות 4,000 סטודנטים, 4,000 מטיילים, סליחה, במשך ה-14 שנים האחרונות, זה הרבה שנים, כל חודש, חודש וחצי, הרבה זמן. והם באים להונג קונג גם בשביל ההרצאות המדהימות, כאילו, צחקתי, אבל הם באים גם בשביל לעשות שופינג, מנהטן של המזרח. הלכתי לקנות פלאפון לבן שלי, פלאפון חדש. אמרתי, דגם שעוד לא יצא בארץ. אני נכנס למוכר, אני אומר, תשמע, יש לך את הדגם הזה? הוא אומר לי, לא, אנחנו לא מחזיקים דגמים משנים. קיצור, זה יצא אצלם כבר 100 שנים קדימה. קיצור, המנהטן של המזרח, הם קודמים שם כל מיני דברים. זה היה בזמן מיני דיסק, דיסקמן, תזכרו, היסטוריה. עכשיו, באמת היסטוריה. עכשיו, היום הטרנד האחרון זה הלפטופים הקטנים האלה, הלבן, שסטודנט חייב את זה, כאילו, אם לא יהיה לו, אז איך הוא יקבל מייל בשירותים? הוא חייב להיות מעודכן, כאילו, זה, עכשיו זה האייפד, כאילו, שאף אחד לא יודע בדיוק אם זה פלאפון, או אם זה נכנס לכיס, זה לא נכנס לכיס, לא יודע איך בולים את זה, מה זה בדיוק, אבל זה הטרנד הבא, כי חייבים לקנות, אז יקנו, והם קונים. עכשיו, התברר דבר מאוד מעניין, אתה יכול לקנות מה שאתה רוצה, אבל כשאתה חוזר לארץ, אחרי המזוודות, יש לך, אחרי המזוודות כזה, יש לך רמזורים, מה סיכלות התנועה, ויש לך רמזור ירוק. הרמזור הירוק אומר שאם יש לך חפץ עד $200, אתה עובר בביטחה בירוק, אלא אם כן ניסים העיראקי עם השפה מחליט לעצור אותך. אם יש לך חפץ עד $200, מעל $200, אתה עובר באדום ואתה משלם מס, כי אתה אזרח ישר. גם אתה. שלם. ככה זה עובד. עכשיו, אין צהוב מהבהב, אין ספקות, כי מטיילים יש להם ספקות חבל על הזמן. איך אומר לי המטייל הוא? לפטופ של $1,000. לא, אני לא הולך להצהיר. אמרתי לו, למה לא? אמרנו הוא אומר, כי זה משומש. אמרתי לו, איך משומש? הנה הקופסה. הוא אומר לי, תראה. פותח לי, סוגר כאן, הופ, הנה משומש. אין צהוב מהבהב, כאילו בצהוב אומרים לך, תעבור באדום ותשאל את המוכס, ואז מאוחר מדי. לא ראיתי בחיים, באמת. מלח הארץ, חבר'ה טובים. לא ראיתי בחיים מטייל שפוי,
שעובר מראש בכוונת זדון באדום, מוציא את האייפון שאף אחד לא היה רואה, שואל אותו בחסד, תגיד לי, אני מטייל מטומטם אמיתי, כמה מס אני משלם על זה? לא היה. שם באדום צומחים חרולים וכמשונים, הכל בירוק, כולם עוברים בירוק. למה? יקפוץ לפה עוד מישהו, יגיד לי, כבוד הרב, הלו, סליחה, מה אתה משווה? אתה מכס מצווה לדפוק. זה רמב"ם או משהו, אני לא מכיר את כל ההלכות ממש, אבל זה בטח איזו הלכה כזאת, נכון? שם, כן, שם אנחנו משנים את החוקים, כי אני לא יודע, עוד מה נראה למה. אבל מתברר שגם בחוק, איך שאנחנו קצת מעגלים פינות ומסדרים איזה שגנב אני לא, במכס זה חוקים אחרים. עכשיו, בכל הדוגמאות שנתתי זה על הלא תגנוב, אבל זה הולך הרבה יותר רחב על הרבה מקומות. אם היינו עם קבוצה, שיש לנו רק נציגה אחת פה, אם היינו בפולין, במסע של שורשים נקרא לזה, לראות עם סטודנטים, יש סטודנטים שזוכים למסע הזה, באמת זוכים, נכון? מסע מיוחד, אז לנסות לראות להבין את הלא תרצח. מישהו חושב באמת, מי שחושב, אני רק זורק אמירה, אם מישהו חושב ש70 מיליון גרמנים היו אנשים רעים, שחשבו שיהודי אין לו זכות חיים כי הם היו רעים, לא מבין בכלל מה הלך שם, לא מבין כלום. צריך להבין, זה נושא ללמידה. אם מדברים על זואולוגיה, אני עוסק בזה הרבה בכיוון ההוא. אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע, אני רק מעלה שאלה. אבל צריך להבין את זה ממקום אחר לגמרי. מה הלך להם בראש? מה הם חשבו? מאיפה זה בא? אבל זה לא רק על גניבה, אני אומר, זה על כל החיים, אנחנו עושים עיגולים כל הזמן. לא רק זה, רק לתת דוגמה כמה עיגולים האלה הם על כל החיים, בדוגמה האחרונה שאני רוצה ברפרטואר הזה, דוגמה מעניינת. לפני שנים רבות, זה היה קצת אחרי החתונה, ירדנו לעשות שמירות בעין גדי. זה היה סופחתי לעוד 2 חיילים, משנלר, יורדים לעשות שמירות בעין גדי. עכשיו אנחנו מגיעים, יש נהג, חיים יושב לידו, אני מאחור, הצעיר שבחבורה, חודש שמירות, זה היה קצת אחרי החתונה, אז אתה מה זה מתוסכל כי אתה לא בבית, יורדים מהרכב, אז ההוא אומר לחיים, חיים, תוריד את הצדנית מהגג, יש שם בשר, חבל שהתקלקל. הביאו בשר למנגה לכל החודש, שלא יהיה להם שעמם. קיצור, תוריד, שים את זה בפריזר, תראה איזה חום פה, אין גדי. בלי פתח סוגריים, בלי פסיק, הוא ממשיך את המשפט, ואומר לו ככה, תשמע, הייתי בפנים, יש שם פקידות חדשות, חבל על הזמן, בשר טרי, כל החודש נחגוג עליהם. אני מזועזע קולי, הלו, חתונה, כזה אהבה, מה זה המשפטים, מה זה המילים האלה? אתה אדם נשוי, הראת תמונות של האישה והילדים, מה? אמרתי, תגיד, איך אתה אומר כזה? לא מפריע לך? אמרת ברכב שיש לך אחותך משרתת בתל השומר. אם מישהו היה מדבר בשר טרי לאחות שלך, כמו איזה בשר על המנגה לאחות שלך, מה היית עושה לו? עם השיפוד היית בודק אותו. סליחה, אחותי זה דבר קדוש, אל תדבר כך לאחותי. מה היית עושה מישהו מדבר ככה לאחות שלך או לאמא שלך? אומר לי, אתה לא תדבר על אמא שלי. אמרתי לו, בסדר, אבל מה אתה עונה? הוא רגע חושב, יכל לענות לי כמה אופציות. מה הוא ענה לי בסוף, תכף אני אספר. אבל חשבתי על זה הרבה אחר כך. מה הוא יכל לענות לי? אני שואל אתכם, מישהו שמכיר אתכם, הוא כאילו עונה לעצמו בעצם. הצבתי אותו באיזושהי דילמה. היה אומר, תשמע, אז אני בן אדם כזה, אני אוהב נשים אחרות, מה יש? מה קרה? מה מפריע לך? יכל לענות לי ככה. הוא היה עונה כך? לא. כי אז מה? הוא מגדיר את עצמו כבן אדם שהוא יודע שאם מישהו ידבר עם אחותו הוא לא מתאים לו, והוא עושה את זה עכשיו, אז הוא לא בסדר, ולא אכפת לי. בן אדם לא רוצה להרגיש לו אכפת, אין אנשים רעים. הוא אדם טוב. והוא מרגיש עם זה רע, אז הוא לא יכול לענות לי תשובה כזאת. מצד שני, יכל לענות לי משהו אחר לגמרי. יכל להגיד לי, תשמע, אתה יודע מה שכנעת אותי? מעכשיו אני אחזור בתשובה, אתגייר ויהיה נזיר בודהיסטי. רק שמירות ומדיטציות. איך אני בשבילך? יכל גם את זה להגיד. אבל זה גם לא מתאים לו, כי הוא די רצה לחגוג כל החודש, נכון? אז הוא נכנס לדילמה. אם מישהו ידבר ככה עם אחותו, הוא לא יאהב את זה. אם הוא עכשיו מדבר אליה, הוא ממש אוהב את זה, אבל הוא באיזה בעיה, כי הצגתי אותו כאדם, נכון? בעיה? הוא מסתכל עליי, וזה קטע ממש מצחיק, כי אתה רואה אותו מתחיל לחשוב, את הגלגלים חורקים, כזה. הוא מסתכל עליי ואני רואה אותו חושב. 10 שניות, 20 שניות, לקח לו איזה 60 שניות, ובסופם הוא אומר לי, אריסטו יכול לעשות קורס, כי הוא באמת גאון בפילוסופיה. הוא אומר לי, איתם זה בסדר. אמרתי לו, איך נהיה בסדר? הוא אומר לי, אלה לא בנות. אמרתי לו, מה זה לא בנות? מה זה עז? מה זה אלה לא בנות? הוא אומר לי, לא, אלה פרחות. טם טרררם. גאון, הבנת את הרעיון? גאוני. אני אסביר לכם מה התכוון המשורר באמירתו אלה פרחות. התכוון לומר ככה, יש בנות. עם בנות מדברים יפה, רציני ומכובד, רק אם אתה באמת רוצה להתחיל איתה כחבר. במקרה, אחותי בעיגול של הבנות, וגם אמא שלי, ועוד כמה חברות שחשובות לי. הם שם כולם במקרה. זאת בעיגול אחר. קוראים לעיגול הזה בעברית פרחות,
ואיתם זה מצוות עשה שהזמן גרמה של פרו ורבו מילאו את הארץ. וזה טוב לכולם, טוב שיש כאלה בחברה, זה מוריד אוויר. בקיצור, תגידו, זה לא אורגינל של עיגולים הכי מדהימים בעולם? אורגינל. אנחנו כל הזמן עושים עיגולים. אני רוצה לקחת, נתתי כמה דוגמאות בהבנה, דוגמאות שאנחנו מזדהים איתם וקל להזדהות איתם, ולראות איך מהצד השני עושה עיגולים מעגל פינות. עכשיו, מי שבאמת הקשיב לי, ולא היה עסוק עם האייפון, באמת היה טיפה מרוכז באמירות, אז בלב אני יודע מה אמר. אני חי את ההרצאה הזאת הרבה שנים, היא נובעת אצלי מבפנים. אם מישהו באמת מקשיב, אז הוא אומר בליבו כך, תשמע, בסדר, אז הגעתי כמה פינות, אז מה? בסדר, אז יש כמה כיוונים אפורים, אז במכס, נו, זה גם לך לא בו. חוץ מזה, אתה לא מעגל פינות, מה אתה נותן מוסר פה לאנשים? אתה גם לא בסרט הזה? כולנו פה ושם מעגלים פינות, זה ככה החיים, מה אתה רוצה? אז יש לי כמה נקודות אפורות, אז סליחה, זה עושה אותי בן אדם רע? זה אומר שאין לי קווים אדומים? שכל דבר אצלי יהיה, אני אעגל פינות? כל דבר יבוא לי לעשות, אז אני אעשה? לא. יש לי קווים אדומים ברורים שגדלתי עליהם מגיל 0, ואצלי זה קו אדום. במקומות האפרוריים אני קצת מעגל פינות. So what? ביג דיל. מה תפסת בזה? אמת? אמירה נכונה? מה אני רוצה לקחת הרצאה למקום הרבה יותר עמוק? לא באתי פה רק לספר דברים נחמדים, אני רואה נהנה לבדר אתכם, אבל לא רק את זה, אני רוצה להגיע באמת למקום קצת יותר עמוק, באמת להבנה לאן זה הולך. אני רוצה לשאול שאלה. אולי שמא, וזה למדתי בחיים שכנראה זה מאוד מזעזע, וזה לפי הדינמיקה של הקבוצה אפשר לדעת, תכף נראה, אבל איפה כל אחד נמצא איתי, פה בהבנה הזאת, אבל גיליתי בחיים שאנשים באמת נמצאים מקופסאות. כי אני רוצה לשאול שאלה, אולי מה שאצלך קו אדום, שברור לך שאתה לא עושה, יש כמה אפורים, אבל בקו האדום שברור לך שאתה לא חוצה אותו, אולי שמא הוא בכלל לא קו אדום. הוא אפור לחלוטין, הוא לא קיים, המצאת אותו, חברה המציאה אותו, אנשים המציאו אותו, והוא בדיוני ודמיוני לחלוטין. ואם תחליט שאתה תרצה משהו, אתה יכול בקלות, אתה תמצא את עצמך חוצה את הקווים האלה בלי להתבלבל. תמצא את עצמך פתאום עובר מקומות שבחיים חשבת שלא תעבור, ובכזאת קלות תרגיש שזה בסך הכל קו אפור מאוד מאוד רגיש וגמיש. אתה יכול לעשות אותו מה שאתה רוצה. אז מי אומר שיש קווים אדומים בכלל? מי המציא את הקווים האדומים? אז אתה עושה מה שבגלל שהחברה אמרה שזה קו אדום, אצלך זה קו אדום? גם אתה, לא רק אני. רגע, ואם היית חי בגרמניה של 1938, והקו האדום שלך היה שיהודי לא בן אדם, היית תומך בזה? לא. לא. אולי אם אני אסחף, אתה אומר, אתה לא רוצה להיסחף. זה לא תשובה שאתה מקבל. אני אחר כך אסביר למה. זו תשובה שהיא מקוממת. היא אותך תקומם. כי אני רוצה לדעת שזה באמת מעשה נכון או לא נכון. מה, בגלל שאני חברה? לא. רוצה לדעת באמת שזה מעשה נכון. אין ספק. אני לא רוצה להיות מושפע. אני רוצה אובייקטיבית שאני ואת תחליט מה רע ומה טוב. כמה חיילים לא, אני רוצה, לא רק על השפעה שלנו, נדבר על הבסיס קודם, אחרי זה נראה כמה החברה משפיעה. ונראה שיש לנו בעיה של שוקת שבורה אמיתית בקבלת הקווים האדומים, בהגדרת הקווים האדומים. לשם אני הולך. אני רוצה לקחת דווקא, אם הייתי לוקח את הלא תרצח, היא שאלה בסקרנות גדולה, למה? אני מת לענות על זה, אבל זה לא הזמן ולא המקום. אני רוצה לקחת דווקא את הלייט יותר, את הקטן יותר, שנוכל יותר להתחבר אליו, את הלא תגנוב. למה באמת לא ללחוץ? איזה יפה, הם כותבות את כל ההרצאה שלי. למה לא, סליחה, זה התעללות היה עכשיו מצידי. למה באמת לא ללחוץ? למה באמת אני לא לוחץ? עכשיו, כשאני עונה תשובה, צריך להבין. אם אני הולך לענות תשובה על כל מעשה, אני צריך שהתשובה הזאת תהיה באמת אינטרסנטית. מה זה יהיה לי רע אם אני אלחץ? למה? כי למה זה טוב? תאמינו לי, אני יכול לתת לכם מיליון סיבות למה זה טוב. קוראים למיליון סיבות האלה In God We Trust. זה ניירות כאלה ירוקים, שאני אוהב אותם, אני אוסף אותם בכזה גומיות ועושה פקטות, וזה נורא נחמד. אני יכול לעשות את זה מלא דברים טובים. כן, הייתי רובין הוד פעם בהיסטוריה. ממש דברים טובים. מה טוב, אני יכול לשכנע אתכם. מיליון סיבות בצד השני. מה אבל על כף המאזניים יכריע שאני לא אעשה את זה? שאני לא אקח את זה עכשיו, זה זמין לי. למה? צריכה להיות סיבה באמת משכנעת אמיתית, למה לא? יבואו ויגידו, תשמע, זה אסור, מה זאת אומרת, אני מרגיש את זה. למה אתה מרגיש את זה? חברה נקרא לזה? כי אין לי ספק שכל אחד מאיתנו באיזשהו שלב בחיים חזר מהגן, מהבית ספר עם איזה חפץ קטן שאיננו שלו. אוטו קטן. ואומרת לך אמא, מוישה, מה זה עושה ברשותך? והילד מסרב לענות בלי עורך דין. והאמא בשיטת הטלטולים של השב"כ וזפתה איומה מוציאה ממנו וידוי. ובסוף אומר, כן, חיים כהשוויץ כל היום בגן.
ונורא קינאתי בו, ובסוף הגן הוא החליט לעשות לו בית ספר, אז הוא הרים לו את זה, גנב לו את זה. האמא קולטת שאם היא לא תשים לזה סוף הרגע, זה יהיה האופנובנק של הדור הבא. על כן, שומה על האמא לחנך את בנה. לוקחת האמא את יד שמאל, ובמהירות של 60 קמ"ש, מעבירה לו את זה על הלחי, פחות זה ליטוף, 60 קמ"ש 2 פליקים, סללום ואיזה זפטה איומה, הראש לא מסתובב, האוזניים שלו מעבבות, ואומרת לו, אתה בחיים לא תגנוב. אני לא רוצה בן גנב. אתה יודע כמה זה רע? והנה הילד כולו מזועזע עד עמקי נשמתו, הוא הבין שהוא עשה מעשה נורא. והילד הזה יש לו קו אדום, גם על הלחי, שתי הלחיים והאוזן, והוא למחרת הולך ומחזיר את החפץ. וואו, האם הילד הזה מחונך? האם הילד הזה מחונך? מה הוא כן? אני אחכה להגדרה, מה? מאולף. הילד הזה מאולף. מה ההבדל בין אילוף לחינוך? חינוך, אני יודע למה מעשה רע. אני מבין, החלטתי לא, החלטתי כן. אני רוצה שנחנך את עצמנו. אילוף זה התניה. למה? כי אמא אמרה, לא יודע למה. כלב לא עושה צרכים ליד עמוד חשמל, לא בגלל שהוא בעד איכות הסביבה. הפוך, זה בעד איכות הסביבה. הוא מדשן את ה... הוא לא עושה בגלל שהוא מבין. הוא עושה כי הבעלים לא אוהב את זה עד סוף ימיו. והוא לא יבין לעולם. הבעלים לא רוצה. ילד עושה את זה כי הוא מאולף, לפעמים צריך לאלף ילד, אבל שהוא יגדל אני חייב לחנך. שהוא יבין למה הוא לא עושה את זה. ואם זה, דרך אגב, לפעמים צריך לאלף ילד. אם הבן שלך או שלך מכניס מסרגה 16A לשקע, כי זה מדליק, והוא מכניס לשקע כדי לבדוק, אל תעמדי, גם אם את חכמה גדולה, אל תעמדי מולו ותגידי לו, מותק, 220 וולט כפול 1 אמפר נותן 220 וט, יפה. ואם אין לך נעלי בית ואתה מהווה ממסר הרקה לחשמל ואין ממסר פחת, עד שתגברי את ההסבר הדיגיטלי שלך, האלקטרוני שלך, הוא יתפחם במאפרה. לכן שלפי אותו, אומר, תגידי, חשמל, אש, לא נוגעים. ואיך אתה יודע, אם אני לא רואה? אתה לא צריך לראות, אני רואה. זה אילוף, הוא לא מבין. אבל אם זה יישאר עם אילוף שהילד אסור לגנוב, כי אמא אמרה, מה יקרה כשהוא יגיע לגיל שהוא בעל הכרה כבר, בעל תובנות פנימיות? האמא תקום ב2 לפנות בוקר כשהוא בן 18 לשירותים, והיא תגלה שבנה מחמדה חזר מעבודת לילה קטנה. הוא יחזור עם נעלי אדידס שחורות, טרנינג שחור, חולצה שחורה, גרב עם 2 עיגולים פתוחים למעלה, ו50,000 שקל מאיזה תחנת דלק. והיא תגיד לו, מה עשית? אתה גנב? הם יגיד, אמא, את לא מבינה, הלך טוב משהו אחד, החיים השתנו, זה אחרת, אני דואג לך. ימצא איזה תירוצים כאלה ואחרים. אם זה יישאר עם אילוף, ביום שהוא יעמוד על דעתו, הוא יגיד לה, זה לא מתאים לי. אני רוצה לחנך את עצמי. למה המעשה הזה, למה אני לא לוחץ? אני רוצה לשמוע כמה סיבות מכם, אחר כך נסדר אותם ונראה. אם אני לא מוצא סיבה משכנעת, אני בבעיה אמיתית. אוקיי? אתה רוצה להגיד לי? אני אגיד לך, אני לא יכול לישון. סליחה, יש לי כדורים פמוטידין, כדורים נהדרים, שעוזרים נהדר לישון, והתשובה שלך היא בעייתית. אתה אומר לי ככה, שמע טוב, אתה אומר לי, אני יודע שזה מעשה רע, לכן אני לא אוכל לישון. סליחה, הלוגיקה הזאת לא נכונה, כי אני עכשיו שואל, מי אומר זה מעשה רע? הייתי בהרצאה באיזה מושב בדרום, אומר לי, אתמול בלילה, אני עובד עם עגלים, יש לי כזה רכב טרנזיט שסוחב, פתוח מאחורה, שאני לוקח עגלים, גנבו לי אותו. ב5 בבוקר טלפון, הלו, רוצה אוטו שלך? אמרתי לו, בואי הנה, גנבת לי את האוטו, אני עובד עם זה. ההוא אומר בלי להתברר לי, גם אני עובד עם זה. למה לא ללחוץ? למה, אם אני אחליט שזה מעשה לא רע, אני אשן מצוין בלילה. אני שואל, למה זה רע? זאת השאלה הראשונה שלנו. סליחה, מה זה הבלוטה הזאת? לא מכיר אותה? מה זה? לא יודע, זה כמו שהוא אומר, הוא לא יוכל לישון בלילה, כי למה? המצפון שלו לא יהיה שקט. מה, יש לו בלוטה כזאת שאומרת שלא יהיה שקט? בסדר, אז לך יש בעיה מהבלוטות, אני ברוך השם בריא. תראה, ברגע שאתה גודל, עם החיים אתה לומד להכיר מה טוב ומה רע, מעבר לערכים שאתה מקבל בבית. נו. אז כן, כמו שאתה אומר, אתה בוחר את הכיוון שלך בחיים ואתה בוחר לפי איזה כיוון ללכת. וכן יש את הנורמות של החברה שאנחנו כן פועלים. נכון, אבל החלטתי שטוב ורע, והחלטתי שטוב מאוד לגנוב בעד ארצנו. טוב, לבריאות, אני לא הייתי מסוגלת לעשות. איך תשכנעי אותי עכשיו? אני שואלת מה את תשכנעי אותי? כי מה? כי את לא מסוגלת? אז את בעלת יכולות קטנות, אני אדם מאוד מוכשר. אני אלוף בגנבות. להראות מה ההשלכות שלו. מה ההשלכות? זה שיהיה לי $1,000,000 בבנק, איזה השלכות מקסימות. הייתי אומרת לך שאתה יכול להגיע לזה לבד. אם היית אתה, את תגיעי לבד, תעבדי, את כישרונית. אמון, מותק, אמונה זה דבר חשוב. רגע, מה אתם אומרים? אני רוצה לשמוע. $1,000,000? מה את אומרת? אם אתה היית... שנייה, הלו, יש שם זוג אינטליגנטי מנומס שמצביע, דברי. שנייה, אני רוצה לשמוע. נקרא?
זה לשון הקבלה, נעמה דקיסופה, כן? שאלת לך שאלה כנה. אם אני עכשיו אתן לך מתנה ממני כי את נורא נחמדה, $1,000,000 במזוודה, תקחי? אבל זה לא שלך ולא עבדת ולא כלום, תקחי את זה באבו אבוע. אז אל תגידי לא טרחתי, לא אכפת לי שלא טרחת. למה זה מעשה רע? אז מה? מי אמרה לי? אז מה אם זה פוגע במישהו אחר? גברת, החיים זה מלחמת קיום ותמיד פוגעים. חוץ מזה, את לא פוגעת במישהו אחר? בואי, אני אוכל לך שאת בקופסה. את אוכלת בשר? תתבוששי לך 10 פעמים. אל תמציא לי תירוצים. הסתכלתם פעם, דרך אגב, סתם קופסה לעוף בעיניים? דרך אגב, איך הוא שוכב לך בצלחת? כמו בדיקה גניקולוגית, הוא שוכב ככה, נכון? תסתכל לו בעיניים, תגיד לו, יאללה עוף, אני יודע שיש לך עופה בבית, תבנית ביצים, יש לך חיים אחרי המוות, יש לך לול לגדל, אבל מה אני אעשה, אחי? אני צריך חלבונים. סורי. תוקל לו את המזלג, מסובב, בלי ברכה, ואוכל והכל בסדר. סליחה, תגיד לי, מה הקשר לעוף? אני לא יודע מה הקשר, אני יודע רק שבצד השני של הרחוב עומדים מיליארד הודים ואומרים, הלו, אתה רוצח. אז אולי אתה חושב שלא פוגע, אבל הוא חושב שאתה פוגע. א', ב', אני מודיע לכם חגיגית, אם לא היה מספיק חמצן בחדר הזה, רק למעלה, הייתם מטפסים אחד על השם שלי לנשום. מלחמה. החיים זה מלחמת קיום. אז נכון, לא יש $1,000,000 לי, אני רוצה שוויון הזדמנויות. לוחץ. מה הבעיה? נכון, לפעמים אני מזיג, שקצת יסבול, מה יש? אני מאוד ייהנה מזה. זה לא סיבה משכנעת למה לא ללחוץ על $1,000,000 שהוא קצת יסבול. ככה זה. מה את אומרת? אם זה היה הפוך, אז לא נראה לי שהוא היה רוצה את זה. מה זאת אומרת אם זה היה הפוך? הוא לא היה רוצה את זה, כאילו, איך להסביר? לא יודעת איך תסביר, תסבירי. רגע. מה, לא הבנתי, תסבירי. אם אתה היית הוא, כן. אתה לא היית רוצה נכון, אבל אני לא הוא. אבל זה לא משנה. אז מה את אומרת לי? תעני לי. תחשבי, תגידי מה את אומרת. בדיוק. שמה? איזה יופי של משפט. אז מה? אל תעשה בשבת, ביום ראשון אפשר. מה הבעיה שלי עם זה? אל תביא לי ציטוטים פסוקים, אני לא מקבל את הפסוקים עכשיו, אני רוצה לבד. מה את אומרת שם מאחורה? להתראות. כאילו אומרים שכל החיים זה ניסיון, יכול להיות כאילו מלמעלה שאלוהים מכוון דברים לבן אדם. את בחורה דתייה אדוקה, את מביאה למשפטים דתיים, עזבו אותי מניסיונות. אני לא דתי, שנייה, אני רוצה נו, כן. לציין את המשפט, כאילו, סליחה? תגיד שאתה רוצה, זה לפי איך שאני חושבת. נו, אני חושבת יותר מקטע של לא משנה ניסיון, אלוהים נעשה אותך או לא. כן. יכול להיות שדבר שתעשה רע לבן אדם, אז אלוהים מכוון את זה אחרי כמה שנים שזה כן יחזור אליך. זה יחזור אליך, את אומרת. זה יחזור אליך. את יכולה להוכיח לי שזה יחזור אליך? אתם מדברים על דברים שחונכתם עליהם, לא פעלות, שזה לא מוכיח את זה. זה מאוד מאוד בעייתי, אני רק אני חיפשתי את התשובה הכי פשוטה, עוד לא קיבלתי אותה. הכי פשוטה והכי משכנעת בעולם לא אמרתם, לא יודע, אתם מתפלספים לי. מה אתה אומר? שבעולם הזה אין דין ואין דיין, אתה תראה למעלה, שישמור לך. אני לא רוצה את אלוקים, סליחה בביטוי כרגע בחיים שלי, אני רוצה לבד להחליט. מה, זה אדם שאין לו דין ואין לו דיין, אז כן יגנוב? אין דבר כזה, אתה חושב איזשהו פעולה בחיים, תשאיר, לא יודע. הם לא יקבלו את התשובה הזאת. מה אתה אומר? אני אומר כזה דבר. באמת אני אומר לך, עם יד על הלב. נו. הייתי לוחץ, בלי לחשוב פעמיים. אולי לא הייתה לכם. לא, אני אומר, הייתי לוחץ, ותגיד לי אתה, תן לי סיבה אחת, למה לא ללחוץ? זה אני שואל אותה כבר שעה, אחי, אדוני דרבנן. מה ההיגיון? בוא נראה. אשריך, יפה. אני איתכם. כאילו שאלה, לא יפה, את השאלה. אני עכשיו בצד שלך, כאילו. הם אמרו, רגע, אני לא ישן בלילה, היא אמרה... אני ישן מצוין בלילה. למה זה? אני לא... אני ישן על הכיפק בלילה. בוא רגע נראה. מה את אומרת? שנייה, אני אחפש תשובה, אני יודע מה אני אחפש. כן. בערך מה שהיא אמרה, עכשיו בגיל זה נסכים, אנחנו נתחיל ככה אחד לאכול את השני, ונגיע למצב שלא תתקיים בכלל חברה, אז צריך לפחות להכין איך קוראים לך? רעות אמרה פנטסטי. דרך כלל תשובה פשוטה מאוד, ודרך כלל הכי תופסת בעולם. כל אירופה ככה חיה. אני לא מדבר איתך על אמונה, מאמין, לא מאמין, אלוקים, לא יחזור, לא יודע יחזור. יש לנו אינטרס חברתי פשוט של לחיות בחברה. אנחנו רוצים, לא רוצה לשבת פה עם אקדח. אם אני עכשיו אגנוב ממך, אתה תגנוב ממני, אני צריך לשמור על עצמי, בלגן, לא רוצה חברה כזאת. החלטנו יחד בחברה שלנו, שכאינטרס של חברת בני אדם לא גונבים. מה כל כך קשה להבין בזה? יותר מזה, אפילו אצלנו זה מחשבה. אתה יכול לבחור לא ככה. אצל בעלי חיים זה אינסטינקט. בבונים, זברות, פילים, לא יעשו את זה אחד לשני מהסיבה הזאת בדיוק. כי זה יעשה להם כאוס בחברה הפנימית שלהם.
זאת אומרת, זה אינטרס, זו תשובה נהדרת. עוד מעט נראה איך אנחנו מכסחים את התשובה הזאת, סליחה שאני אומר, אבל זו תשובה מצוינת. זו תשובה שגדלנו עליה, אינטרס חברתי. דרך אגב, זה לא קשור לאיך תישן בלילה, זה לא קשור כלום, תפוק את הראש בקיר מצידי, זה לא קשור לכלום. זה קשור להסדר חברתי. בדיוק כמו לא לעבור באור אדום. למה אני לא עובר באור אדום? כי אם אני אעבור באור אדום ואתה בירוק, נגיע לבלינסון. אז קבענו הסדרים חברתיים, זו תשובה נהדרת. זה לא מה שתקבלי, את רוצה תשובה אחרת. אני מחפש תשובה אחרת. זו תשובה מצוינת, רק שימו בצד. חשוב לי להפריד. תנו לי תשובה אחרת. שכשאני עושה גניבה, מה קורה? למה זה רע לי? זה אני שואל. זה של מישהו מצפונית, אמרתי. מה זה מצפונית? לא יודעת. מה זה? אני אעזור לך להגדיר? זה מתשובות של כמה אנשים. נכון. אתה נותן לך בצד השני, ואתה אומר, וואי, זה היה קורה לי. זה לא בגלל שהיה... אז אתה בא ואומר, רגע, אם אני אגנוב... היה קורה לי, רגע, היה קורה לי זה מה שאמרה אינטרס חברתי והחברה העמידה משטרה בשביל זה, זה כל מה שנכנס מה שהיא אמרה. עד שאת אומרת מצפון מתכוונים למשהו אחר, אני אנסה להגדיר איתכם ביחד. אני עוסק בזה הרבה שנים, מה? מה הכוונה? אתה אומר משהו חדש. אתה אומר, אני בטוח שזה מה שאתם מתכוונים. אני רוצה רק, חשוב לי לברר את זה, כי זו נקודה משמעותית. אם אני בעצם עושה מעשה רע, זה לא קשור לשני בכלל. כי אם אתה תגיד לי אינטרס כי השני סוף, אני אגיד לך, אז מה? שיסבול, החיים שלי קודמים. אלא אני לא יכול לבוא לכם אינטרס של בן אדם אחר, אלא כשאתה אומר דבר הרבה יותר חזק. כשאתה עושה מעשה רע כלשהו, אתה פוגע רק בבן אדם אחד בלבד. במי? בך. אתה תהיה אדם רע יותר, מושחת יותר, תהרוס את הנשמה שלך, תעשה שריטה בנפש, כל מיני משפטים כאלה בסגנון הזה, שמדברים על זה, דרך אגב, אם מדברים כך, אז הדיבור הוא הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, זה לא רק שאתה מזיק לחברה. החברה אומרת, שמע, אל תזיק לחברה, תפוק את הראש בקיר מצידי. לא. כשאתה בא מהכיוון הזה, אתה אומר משהו חדש, אתה אומר, גם כשאתה יושב בבית, בחדרי חדרים, אתה עם עצמך, ואתה חושב על אשתו של השכן, וואו, מה הייתי מצליח? אתה בעצם נואף, יש מי שיגיד שאתה פוגע בך. זה עושה אותך אדם רע. אתה יושב, ספר לאשתך, שמעת מה הוא עשה? כולם יודעים, זה לא מזיק לו, כי כולם יודעים. אבל אתה נורא נהנה לספר לאשתך. למי אתה מזיק? לך. וזה סוג של המון מעשים שהם הרבה יותר גבוהים, שהם עתק של עצמך, שאתה מדבר לשון הרע, שאתה חושב, שאתה משקר, שאתה לא אומר אמת, שכשאנחנו מחנכים, לזה אנחנו מכוונים. שזה עושה אותך מצפונית, אדם רע, נכון? אני חושב. יש עוד שתי תשובות בדבר, זה שתי התשובות הכי חזקות בעולם, ותכף נראה מה איתם. מה עושים איתם באמת. שתי תשובות נוספות שחשוב לי להציג אותם במערכת, כי הם נותנים פה עוד איזשהו מבט, זה שתי התשובות הבאות. אומרים לי, תשמע, שמעתי את זה לא פעם, אני בכוונה מצטט, הן יותר פשוטות, קל להוריד אותם, אבל חשוב שיהיה את כל התמונה. אומר לי, בנת, תשמע, באתי לפה לפרויקט, לקבל מלגה, בצידי זה מתאים לי, לשתות איזה נס קפה, קולה, לשתות ביסקוויט, לאכול ביסקוויט עם סוסו, אם יהיה בורק אז בכלל יהיה מושלם, לנסוע אולי לחו"ל לפולין, אם יהיה מסע לא מתאים לי, מה אתה סבך אותי עם מושגים משפטיים? כן, רע, לא רע, מוסרי, מה זה המשפטים האלה? זאת אומרת, בעצם מה עונים לך? תשמע, אני לא מבין במשפט, יש משפטנים. יצא לי להרצות לא פעם, כולל מכללת ראשון שם, זה כולו משפטים, להרצות לאנשים שלומדים משפט, להרצות לעורכי דין, לשופטים, וגיליתי שעורכי דין ושופטים לא יודעים להגדיר יותר טוב ממני את התשובות לשאלות האלה. זה שאלות בסיסיות שכל האנושות מתחבטת בהן. אז אל תגיד לי בית משפט, אנחנו הבית משפט, אנחנו צריכים לצאת מפה מהדלת עוד חצי שעה עם הרגשה למה זה רע. למה החלטנו לחוקק חוק הזה. לכן, אל תגיד לי בית משפט, יענו לי תשובה קצת יותר גבוהה, גם בעייתית. תשמע, מה זה משנה מה אתה חושב? יש רוב, יש את רצון העם, אתה חי בחברה. ואני עושה מה שהחברה אומרת, ואני שואל על זה, דילגתי מקודם, אבל זה בדיוק המקום לענות. אתה תעשה מה שהחברה אומרת, בכל מקרה גם אם זה יחצה קו אדום שלך? תשובה בחיים לא. אפילו הצבא לא מצפה שתעשה את זה, כשיש חוק סותר בעליל, מי שמכיר את אני לא מצפה שתעבור על קו אדום שלך. אני מוכן לקבל את דעת המדינה על איפה יעבור כביש 6, בכללי. אבל אם החברה תגיד לי לעבור קו אדום שלי, מישהו מצפה שאני אחצה קווים אדומים ברורים שלי בגלל שהחברה אמרה, אז מה אם הרוב אמר? איך אומר לי רופא, הרצאה אתיקה רפואית, ולא זוכר איפה זה היה, רופאים, הוא אומר לי, יעלה על דעתך כבוד הרב, שאם כל סגל בית החולים והרב שלך כאילו, יגידו לי לנתק בן אדם מהשקע ואצלי זה רצח שאני אעשה את זה, אני נשבעתי שבועת הרופא, אני לא רוצח, שהם ירצחו. אני אתפטר, אני אברח, לא יודע מה אני אעשה, אני אסרב. הכי מפורסם, אייכמן עומד מאחורי תא הזכוכית, אומר לו, האוזנר, אתה רצחת העם? איך אתה עשית כזה מעשה נורא? אייכמן אפילו לא מצמץ. הוא אמר, סליחה, אני בחיים שלי לא שפכתי דם של בן אדם, לא הרמתי יד על בן אדם, אני מדינאי, ועשיתי מה ש70 מיליון גרמנים שלחו אותי לעשות, רצון העם הגרמני. הנה, הוא צודק, רוב. תלינו אותו כי תפסנו אותו? תלינו אותו כי הוא רוצח המונים, אז מה הם אמרו לך? מה זה קשור בכלל? אם מיליארד פלסטינים מוסלמים חושבים שלי אין זכות לגור בארץ ישראל, אז מחר אני אלמד שחייה לקפריסין? אני גר פה, הלו, שיקפוץ כל העולם.
איך לסיום מישהו כתב גרפיטי על רכבת, קרון רכבת בקנדה. מה שמיליון זבובים יושבים על פח זבל, לא עושה אותו טעים. מה שמיליארד בני אדם יגידו, זה האמת, אם זה אצלי, לא האמת שלי, אני לא עושה את זה. לי יש קווים אדומים. עליהם אני רוצה לשאול למה זה קו אדום. לכן שתי השאלות שימו רגע בצד. לא, אל תן לי רוב. למה אתה חושב שזה רע? ולכן עכשיו שאני מנסה להגדיר למה זה רע או למה זה טוב, שתי תשובות יחידות יש בדבר. תשובה חברתית, רעות, תשובה חברתית, ותשובה שהיא בעצם נקרא לזה, כולם ככה ניסו לגעת, שזה מוסר ומצפון שאתה פוגע בך. מה זה פוגע בך? אתה עושה שריטה בנפש. יגיד ההודי שאתה פוגע בקרמה שלך, אתה תחזור בתור מלפפון ים בגלגול הבא. יגיד המוסלמי שלא יהיה לך 72 בתולות, אני לא יודע מה עושים, בקושי עם אחת אני מסתדר בבית. יגיד הנוצרי שאתה תחזור עם ההוא עם הקלשון ירדוף אחריך, ויגיד היהודי שאין לך עולם הבא, ויגיד האתאיסט, אני אדם רע, אתה אדם מושחת, לא יודע איך תישן בלילה. זאת אומרת, זאת תהיה בעצם התשובה. מה אני אענה כשעונים לי כזאת תשובה? זה דבר שחזק מאוד, צריך טוב טוב להבין אותו. הייתי בסמינר במנאלי, צפון הודו לפני 8-9 שנים, לא זוכר מתי, 1.5 שבועות סמינר. הגענו, ישבת מולי ראשונה, מאוד קשובה, בחורה נזירה, גלימה כתומה וקרחת, ישראלית, יושבת מולי, מקשיבה כל מילה, וכשאני אומר לא לגנוב, כן לגנוב, זה היה הרצאה של 4 שעות העברנו אותה, כאילו כמעט עד הבוקר זה יצא בסוף. היא אומרת לי, סליחה, אתה באת לפה 16 שעות בג'יפ, יהודי, דת, ללמד אותי למה אסור לגנוב? נו באמת. מה, זה לא ברור? אמרתי, סליחה, לי לא ברור, אני רוצה שתגידי לי למה. זאת אומרת, מה זה? זה צועק שאסור לגנוב. אמרתי, אני לא שומע טוב, מה זה צועק? היא אומרת, זה תמיד יחזור אליך, הקרמה, מה שהתכוונה שם, זה כמו סינוס. אמרתי לה, סינוס? אמרת לי, כן, סינוס, מה אתה אומר לי בכזאת ציניות? אמרתי, אני אסביר לך למה כזאת ציניות. א', אם זה סינוס, היא אומרת לי, כן, סינוס. אמרתי לי, אם זה סינוס, אני גונב רק אחרי גיל 90, שיחזור אחרי שאני אמות. ב', אצלי זה קוסינוס. ג', חשבון, הייתי בחוץ בכדורסל, לא יודע חשבון, 10 ועוד 10 אני מתקשה. בקיצור, עניתי לה בציניות, אבל מה עניתי לה? עניתי לה תשובה שכולנו צריכים לענות פה, שהיא תשובה פצצה. אם יבוא מישהו ויגיד לי, זה יורים גבר, ידעתי מאיפה זה, יבוא מישהו ויגיד לי, תשמע, כשאתה גונב, משקר, נואף, חומד, אתה עושה שריטה בנפש, יודעים מה אני אענה לו? סליחה, עשיתי MRI לנשמה, הסתכלתי טוב טוב על הגוף, עשיתי משקפיים מולטיפוקל כזה מסודר, רציני, 4,000 שקל, אני מסתכל ממש מקרוב, ככה בשמש, לא רואה שום שריטה. אתה רואה? אני לא יודע איפה נמצא, לא חיפשתי באמת, לא מוצא. הלך בן אדם לרופא קופת חולים, אמר, שמה, יש לך איזה משהו בריאות. אמר לו, שמה, אתה רופא קופת חולים, אולי לך יש משהו בריאות או במחשב שלך. הלך לרופא מומחה, עשו צילום, שמה, יש לך איזה בלגן בריאות? אז הבן אדם, מה יודע? אין מה לעשות, יש לך בלגן בריאות. שתי חוות דעת, צילומים, תקוע, אין. אבל אם יבוא מישהו ויגיד, שמה, כשאתה משקר, אתה עושה שריטה בנפש. אתם יודעים מה אני אענה לו? אצלך עושה, אצלי לא עושה, לא ראיתי. מי שיכול להגיד לי איפה זה עושה שריטה? מה, יש לך תוכנית מתאר עם אלוקים כזה? איפה עושה ואיפה לא? אתה מרגיש? אנשים בעולם מרגישים את הדברים הכי מטורפים בעולם ועושים אותם, כי זה בונה אותם. מה הראיה הכי חזקה בעולם שאני צודק? כי עומד אחד בעולם ואומר, תעשה את זה, אתה יודע מה זה יעשה לך לנשמה? עומד מישהו בצד השני של הגלובוס ואומר, חס ושלום, אתה שורף לך את הנשמה. אז מי צודק? תשובה אמיתית, אין לי שום יכולת אמיתית לענות על השאלה הזאת. לא יודע, אין לי כלים. עם מה אני אמדוד את זה? עם וולטמטר? או מטר? עם מה? וזאת הבעיה הכי גדולה בהגדרה הזאת, ואני רוצה לתת 2.5 דוגמאות, כי זה ככה עובד. אם אני שואל סמים, אני לא מדבר על כדורים שזה דופק את הראש, ואני לא מדבר על פגיעה גופנית. מדבר האם זה פוגע בנשמה שאדם מעשן מריחואנה. שאלה. אם אני שואל סטודנטים לרפואה בשוויץ, כמעט מתו לי משבץ. ארי קרישנה, כת מאוד חזקה במזרח, אומרת ככה, אם אדם מעשן סמים, אפילו מריחואנה, זה פגיעה נוראית בנשמה. זה חוסר צלילות דעת, אתה לא יודע מה זה עושה לך. אבל סליחה, זה לא רק מריחואנה, את שותה נס קפה? תתבוששי. זה גם נס קפה. וזה גם קולה, ואפילו דיאט כזה, חומר ניקוי. ואפילו לרוץ אחרי אוטובוס ולעשן לו את הטוק-טוק מאחורה, זה גם עושה רע. אז תגורי בחיק הטבע, כי זה פגיעה רוחנית וואו, מה אתם אומרים על המשפט הזה? תשמע, לא יודע, אני מכבד את הרצון שלהם, זה מה שהם מרגישים, אני לא מרגיש. ואני לא יודע להגדיר הרגשה. מצד שני, היינו בגואה לפני 9 שנים, סמינר, כולם מעשנים, צ'ילום עובר בהרצאה, חוץ מהמרצה שהוא מעשן פסיבי, מאז אני ככה. שאותם, תגידו, סמים זה רע? אז אחד מהם אומר לי, כבוד הרב, למה רע? תראה איך אנחנו זורמים איתך, תראה איך אנחנו איתך, הכל ברגוע, אנחנו פתוחים. אז זה עוזר להבנות. אני לא צוחק,
כי יש כתות שכותבות בספרים שלהם ומשתמשות בסמים להערה רוחנית, זה עוזר, שחרר את הראש. רינה שני, ריין שיין, הייתה לה כת שנים רבות בהודו, היא מתה מצטייבת בסוף. חיה בהודו עם הרבה מאוד חסידים שלה. היא כותבת בספר של תפיסת עולם, היא כותבת כך: המריחואנה, הצ'ילום, חליל הקסם, זאת המתנה הכי גדולה שאלוקים נתן לבני תרבות המערב. המתנה הכי גדולה שאלוקים נתן לבני תרבות המערב. וואו, זה הערה רוחנית. שם שואל אתכם, זה צועק הצילו, זה צועק גבעד וזה צועק ענערף. מי צודק? תשובה אמיתית, אין לי יכולת לענות על זה. בדוגמה הזאת כולם מהצד המותר, אז אני לא ישן, כן, לא קריטי. בואו נסבך אתכם. אני גם צריך ליהנות קצת הערב, לא? כותבים הארי קרישנה, זה כת שמוכנה לשלם הרבה בשביל הרוחניות שלהם. הם משקיעים המון. נזירות אמיתית. הם אומרים ככה, מין בינו לבינה, פעם בחודש עם אשתך ורק לצורכי הולדה. הווה אומר, אם אתה סטודנט רווק, אכלת אותה. אם אתה נשוי ואשתך בהיריון, אכלת אותה. אם אשתך איננה בהיריון ואינך רוצה ילדים, שזה אידיאל בהארי קרישנה, שוב אכלת אותה. בקיצור, אכלת אותה. האופציה היחידה שאשתך איננה בהיריון זה פעם בחודש ואתה רוצה ילדים, למה? כי זרע לבטלה, אתה יודע, זה מיליוני ילדים, זה שואה כמעט, אתה לא יודע מה אתה עושה. נורא פגיעה בך. מה אתם אומרים על זה? טוב, אל תגידו לי. מצד שני, בצד השני של העולם, תראו, זו תפיסה שאנשים חיים, צריך לצאת מהקופסה. רג'ואן בג'ינש, האושו של פונה, היו עשרות אלפים, לא מאות אלפי בני אדם שעברו אצלו בפונה, ואחר כך באורוגון בארצות הברית. רג'ואן באושו של פונה. הוא היה מיליארדר, היה לו 99 מכוניות רולס רויס כתחביב. לי יש גם, כמו שלי, רק אצלי זה בגוגויים. בקיצור, מיליארדר באמת אמיתי, והוא כותב בתפיסת עולם, בספר נקרא זרע החרדל. תפיסת העולם שלו הוא כותב ככה, שימו לב, מין בינו לבינה כל הזמן, תמיד, עם מי שאתה רוצה ועם מי שבטבע אתה לא רוצה, כולל אחותך. תעשה את זה כל כך הרבה, אתה תשתחרר מהמושג הזה, אתה תהיה רוחני. פגשתי בחורה בדלי, זה היה שעות של ויכוחים. היא אומרת לי, אתה לא מבין מה זה עושה, אתה לא תפסת מה זה עושה. שאלו אותי בהונג אם אפשר להשיג את הכתובת שלה. אתה לא מבין מה זה עושה, מה זה משחרר בראש. זה פתאום אתה קולט שאנשים יכולים לעמוד, זה צועק הצילו, אתה יודע מה אתה עושה שפעם אחת לא סתם, והוא כל הזמן מטיף לזה. עכשיו, מי צודק? תשובה אמיתית שלנו, אין לאף אחד מושג לענות על השאלה הזאת. לא יודע. עכשיו, דרך אגב, זה משתלשל לכל החיים שלנו. אתה תגיד לי, סליחה, מה בונה לי את הנשמה? מאיפה אתה יודע? אני מרגיש ככה, אתה מרגיש ככה. תכבד את הרצון שלי, לא יודע. אל תשפוט אותי בכלל על הכל. אבל זה באמת על הכל. פגשתי בחור בשם אלירן, בהודו, לפני הרבה שנים. הבחור לוקח כדורים, שתוך שנתיים הוא מת. אמרתי לו, אלירן, מה אתה עושה? אתה תחזור או במטען של אליל, בארון, או שתחזור לגאה, או במקרה הכי טוב לכפר איזון בשדות ים. מה אתה עושה? אתה בחור נורמלי. הוא אומר לי, אני אסביר לך, תשמעו, הסבר, זה לא סתם. היום כולם הולכים ללמוד תואר ראשון, כי בלי זה אתה כלום ולא תסתדר בחברה, זה טרנד חברתי. לפני 5, 6, 7 שנים זה לא היה כל כך, היה פחות. הוא אומר לי ככה, הוא אומר, תראה, מה הייתי בארץ? עבדתי בבנק דיסקונט. כל יום להגיע ב8 לבנק, להחתים את הכרטיס, 4 שעות לספור כסף לא שלך. אתה יודע איזה דיכאון זה? אחר כך, אחרי צהריים 3 פעמים גם לספור כסף, זה דיכאון. פעם בשנה חסכתי, נסעתי לנטליה להגיד שאני גם נוסע לחול. ביג דיל, זה חול? אחרי זה אני אכיר מישהי כספרית, בטח כמוני, זה הסטייל. והקטע הכי יפה שלנו בחיים יהיה קופנגן, ירח דבש, כי כולם עושים את זה. ואחרי זה אני אחזור לחיים שגרתיים של קרס, קרחת, משכנתה, 3 ילדים עם נזלת שהם יגדלו, הם יכניסו אותי לבית אבות. הוא אומר לי, זה חיים? סליחה, זה קצת תרכיז עם 80 שנה מים. לא טעים לי, מדולל. אתה רוצה שתה מדולל? לי לא טוב, אני שותה את התרכיז. פירקתי חסכונות בשביל זה, כל יום כדורים עולים כסף. כל יום אני לוקח כדור, אתה לא יודע מה אני רואה. 2 אני אמות, שווה לי. שותה את התרכיז, מה אתה רוצה? אתה תגיד לי מה טוב לי ומה רע לי? אתה פתאום קולט שבן אדם באמת יכול כאידיאל לעשות את זה. הוא לא מטומטם. אדם נוסע על קוואסקי 180 באיילון. תגידו מה, אתה מסתכן, החיים שלך שווים המון. אתה תפגוש עמוד חשמל מקרוב מאוד מאוד מאוד. מה אתה עושה? הוא אומר לי, תשמע, איך קוראים לזה? ריגוש. הלו, בשביל מה אני חי? צריך קצת להתרגש בחיים. בשביל בחורה עברה ניתוח מעקפים. בגיל 17 היא מגיעה להונג קונג, עושה קפיצת בנג'י במקאו 230 מטר. הרופא אמר לה, בחיים אל תעשי את זה. אמרתי לה, בחיים אל תעשי את זה בחיים, לא תעשי את זה בחיים. את תהיי מתה. היא אומרת לי, אני חייבת, בשביל מה יצאתי לטיול, אני חייבת להתרגש. בשביל מה חיים? אתה תגיד מה, תגידו, אולי ילדים, הריון, זה חלק מהגשמה האישית של כל אחד מאיתנו, נכון?
איך אמרה נדיה קומנצ'י, אלופת רומניה באתלטיקה קלה? היא אמרה לכתב, אתה תגיד לי מה בונה ומה, מי צריך רעיון? אריק קרישנה אומרים, דרך אגב, זה מחלת אור ילדים. לא צריך, זה מפריע לך בקידום האישי. אני לא רוצה ילדים, אני רוצה כל שנה לעשות סללום ועיגול, לקבל מדליית זהב להיות אלופת רומניה. זה בונה אותי, לא ילדים. אתה פתאום קולט שאתה יכול לעשות עם זה מה שאתה רוצה. לכן אל תדברו איתי על מוסר, אל תדברו איתי על מצפון, זה הכל החלטה מכל מיני סיבות שאתם מרגיש, זה בונה, אנשים יכולים בדיוק הפוך לעשות עם אותה הרגשה בדיוק, זה הדבר הכי מטעה בעולם. כל גדולי הפילוסופיה לא חיפשו הגדרה, לא מצאו הגדרה. אריסטו אמר, הלוואי שהיה כזה דבר, אמיתי באמת שאני יכול למדוד כל אחד על הכל, אבל אין, לא יודע. לכן התשובה היחידה שאפשר לתת זה הצו הקטגורי של קאנט, שאמר אל תעשה משהו למישהו שלא היית רוצה שיעשה לך מחר. מה שרעות אמרה, האינטרס החברתי. הרבה יותר נמוך, אבל הרבה יותר פשוט. לא מעניין אותי מה אתה עושה בבית, תפוק את הראש בקיר, תתחשמל למוות, לא מעניין אותי מה אתה עושה. אל תזיק לחברה כי זה אינטרס חברתי. תשובה מצוינת, ככה אתה מחנך, נכון? מה הבעיה שלי עם התשובה הזאת? שימו לב איפה התשובה, היא הרבה יותר נמוכה, היא רדודה. היא מדברת על אינטרס חברתי. מה הבעיה שלי עם אינטרס חברתי? הרציתי בכלא השרון לפני הרבה שנים. לא ריציתי, הרציתי. כאילו, יצאתי אחרי שעה, אחרי הרצאה. קיצור, הרצאה על אהבה. דרך אגב, זו הרצאה שבשבת, עם הבנות יהיו, אני מניח שנהיה ביחד. שבת מאוד יפה של אשדוד, אמורה להיות באחת השבתות. שבתות זה בכלל דבר מקסים, שיש לכם הזדמנות נהדרת להיות ביחד. חווייתית מאוד. והרציתי את ההרצאה הזאת, אומר לי, עובד יוצא, תשמע, דבר עם הוא, נראה לי יהדות תעזור לו, הוא כל הזמן נכנס ויוצא, אבא שלו בשודי, הוא כל המשפחה בפשע, אולי תעזור לו. אחרי זה אני תופס אותו שיחה, הוא מאוד מתקשר, זה מדהים לבקר בכלא. לקראת היציאה אני אומר לו, תשמע, שמעתי שאתה הרבה עם איזה מין חיים אלה? איך זה לא מפריע לך? הוא אומר לי, אשריך, אתה כבוד הרב, נולדת עם 10 הדיברות ביד. עכשיו שאני משה רבנו, כנראה. הוא אומר, אני לא, אבא שלי או נרקומן או אלכוהוליסט, את שניהם, הוא היה כל האחים שלי בפשע, אני לא למדתי כלום בחיים, לא יודע כלום. אני יודע לגנוב. עכשיו, אין לי בעיה עם זה. אמרתי, למה אין לך בעיה עם זה? אסור. הוא אומר לי, תקשיב טוב. הבן אדם ישב וחשב הרבה שעות על המשפט הזה. אבל הוא אמר לי משפט זהב, פנינה. הוא אומר לי, אתה יודע, אין לי בעיה לגנוב, אתה יודע למה? כי אתה יודע מי המציא את הלא תגנוב? אמרתי, מה זאת אומרת המציא? אסור. הוא אומר לי, אתה יודע מי המציא את הלא תגנוב? אמרתי לו, מי? הוא אומר לי, מי שיש לו. אבל לי אין מה להפסיד, אז למה לא לגנוב? קלטתם איזה אמירה חזקה יש פה? אם זה אינטרס, ביום שהאינטרס שלי, הפרטי, יהיה חזק יותר מהאינטרס הציבורי, אם אתה לא יכול להסביר למה זה עושה חור בנשמה, אלא רק אינטרס חברתי, ביום שהאינטרס שלי יהיה יותר חזק, שתקפוץ לי כל החברה. אומר, אם היה לי $1,000,000, הייתי קונה בווילה בצהלה ויותר לא גונב. העברתי את ההרצאה בצהלה, נבהלה בעלת הבית שהשכן שלה היה גנב. אז היא מרגישה צורך להסביר. זה כזה קופצת, והיא אומרת לי, כאילו מסבירה לי שאני אסביר לו. ציטוט שלה. אומרת לי, ראה, עליו להבין שבקונספציית החיים הזו, אני מאושרת והוא אומלל. ייתכן ובגלגולו הבא יתהפכו הדברים על פניהם. אין לו לעת עתה, אלא להשלים עם הר גורלו. אמרתי לה, סיימת שייקספיר? אמרת לי, כן, מדוע? אמרתי לה, איזה מילים איזה על גלגולים? הוא לא מבין בגלגולים. את היה להורים שלך כסף, שלחו אותך ללימודים. ואחר כך הכרת איזה בונבון חמוד באוניברסיטה, התחתנת ויש לך וילה בצהלה. ובחוץ יש לך לנד רובר כזה עם 4x4 עם חלונות חשמל, פיפ פיפ, שמתרוממים לבד. וכלב שמירה כזה, חברת שמירה שתשמור שהחלונות פיפ פיפ יתרוממו לבד. ובבוקר את נותנת לילד קורנפלקס עם חלב וצימוקים, כי זה טוב לפרוטאין ולהתפתחות ההורמונלית שלו, נכון? הוא את כל זה אומר, אין לי, לא היה לי צ'אנס בחיים שיהיה. אני לגנוב יודע. אני רוצה שוויון הזדמנויות. סליחה? אז לי אין את מה שלך יש. ואת תמצאת לא תגנוב כי יש לך כסף. אני לא מאמין בשטויות האלה. כשלי יהיה כסף אני גם אמציא כמה חוקים. בינתיים לגנוב אני יודע את זה אני עושה הכי טוב. אם אתה חי חברתית, זה אינטרס. אינטרס הוא מאוד מסוכן. איפה אתה תראה את זה אצל כולנו? כשעוברים במכס. זה פתאום אם גניבה הייתה עושה שריטה בנפש, אז אסור לגנוב בכלל, גם במכס, כן. אבל אם זה לא עושה שריטה בנפש, אלא זה עניין חברתי, אז הוא אומר, אני מול החברה $200 מהכיס להוציא לא חרם, אז אתה עובר בירוק. אנחנו מחנכים חברתית, לא מוסרית. כשאתה אומר לבן שלך, מותק, דין פרוטה כדין 100, זה לא משנה אם גבת שקל או 100 שקל, מה אתה מתכוון להגיד לו? שקל או 100 שקל עושה אותך גנב. אבל אם אתה לא יודע להגדיר אם גנב עושה רע, אז זה לא אמיתי מה שאתה אומר. אתה אומר שקל, נו, 100 שקל תיזהר שלא יתפסו אותך. 1,000 זה כבר פגיעה בחברה, אל תגנוב מותק. אנחנו מעגלים פינות, לכן בטלפון בשיחה, אני אעשה שיחה בעבודה שהבוס לא ממש מבסוט. תגיד, מה הוא גנב? מי מפריע לו?
אתה קולט שחברתית, אתה לא חי עם אמת ושקר, אתה חי עם תפיסות, אינטרסים חברתיים, וזה מאוד מסוכן, זה גמיש בצורה מפחידה. אני טס המון באלעל, יש לי הרבה נקודות, הרבה שנים, ומשדרגים אותי הרבה ביזנס וכאלה. התברר לי דבר מאוד מעניין, אני עושה מחקרים על זה. באקונומי, השירותים מוצמדים חזק לזה שלא ייקחו אותם. בביזנס, הם שמים לא רק שהכל קצת יותר יפה, אלא הם שמים לך בשירותים דאודורנט כזה, $33 כזה כחול, כזה קרם ידיים מאוד נחמד, ועוד איזה סבון על סבון שאני אף פעם לא יודע מה זה. קיצור, כאלה, לפנק את האנשי עסקים. עכשיו, עד סוף הטיסה, אני ניגש לכלכל של אליו, ואומר, תגיד, מותר לקחת את זה? הוא אומר לי, מה פתאום? אתם מקבלים את זה לעיניים, את זה, אם אתה בפרסט קלאס תקבל פיג'מה, תקבל national geography לקרוא בטיסה, ויסקי עם בוטנים, שדרגים אותך בכמה דברים, אבל לא, זה לא לוקחים, זה גם קצת יקר, זה... אמרתי לו, אז איך אתה מסביר את זה שעד סוף הטיסה קבוע, באף אחד משלושת השירותים בביזנס זה לא נמצא? הוא מחייך אליי, אומר לי, החבר'ה שלך לוקחים. אמרתי לו, גונבים? הוא אומר, אתה אמרת, אני לא רוצה להגיד. מה הוא מתכוון? אותו איש עסקים ישר דרך שבחיים לא גונב, ומחנך את הילדים שלו לא לגנוב. שהוא יורד מהטיסה, הוא אומר, מה, אני עכשיו אעבור עובד? אני אדם יקר, $2,800 שילמתי על הכרטיס. זה נכנס בכרטיס, נכון? מכירים את זה? נכנס? וזה החברה לא תעשה לו אפילו בעיה. אבל אם הוא ירד עם המנוע 747-400 כי הוא צריך ונטה בשירותים, נראה לי שיעצרו אותו, נראה לי. טסתי לפני הרבה שנים עם מנכ"ל מאחד מחברות הסלולר. הוא אומר לי, תשמע, אני לא נוסע לתת יהדות בתאילנד, אבל אני נוסע לחברת הסלולר שלי, אבל אל תראה אותי ככה. אז לא ראיתי אותו ככה, אבל שמתי עליו עין. קיצור, טסנו, לקראת סוף הטיסה הוא כזה יושן כל הזמן בביזנס, יושן בזה עם המיטה, הוא מוציא את האטמים, מוציא את זה של העיניים, כזה עם הטרנינג, הוא דורך לבגדים, ובלי להתבלבל, לפני נחיתה, המנורות של זה כבר דולקות, מיישר את הכיסא, קם עם הגרביים, פותח את התיק, לוקח את השמיכת פיקה, בנק לאומי, שמיכה טובה בביזנס, מקפל לו את 8 כזה יפה, עם הקמטים, שם אותה בתיק, ועם הרגע בנונשלנטיות מיישר אותה בתוך התיק. סוגר את הריצ'רץ ומתיישב. פתאום הוא קולט אותי שני כיסאות מימינו, אני אומר לו, לא בטוח שאלה נותנים את זה, אולי תשאל. הוא שנייה אחת היה נבוך, אבל לא ראיתי אותו ככה, אז הוא גם לא ראה אותי ככה, ואז הוא אומר לי, זה בסדר, מסתדר, בטח יש לו עיגולים שלו. ואני, החצוף, אומר לו, תשמע, אם אתה חברת סלולר, בוא נשדרג אותך. יש לי מפתח שוודי קטן בתיק, בוא נוריד את הכיסא. יהיה לך בבית כזה כיסא עם אחורה קדימה, תוכל להתפלל בישיבה. לא, איזה יופי, בבית, זה מתאים לי. הוא אומר לו, צוחק כזה נבוך קצת, ואומר לי, זה לא נכנס לתיק. כאילו, אנחנו חיים חברתית, לא מוסרית. הלוואי שהייתי יכול להגיד על דבר, על שקר שעושה פגיעה, הייתי מחנך אחרת, את עצמי, את החברה האחרים. הלוואי שהיה לי כזה פלס. אנחנו מחפשים אותו, אבל לא טוענים שיש בכלל. מי שמחפש מבין שאולי אין. לפני הרבה שנים, את חטאי אני מזכיר, אפשר קצת להתוודות כזה, וידוי אישי. אני בחור חצוף שכל דבר רוצה להתנסות, שואל, מברר, זה ככה למדתי הרבה דברים בחיים, אני חושב, המלצה חמה. ובגיל 12, אמא שלי תקעה לי חצוצרה בפה ואמרה, זה טוב להתפתחות השכלית שלך, זה לא ממש עזר, אבל חצוצרה למדתי. ובגיל 17.5 כזה, לקראת סוף השביעית, שמינית, לא זוכר איפה זה היה, נסענו לאירופה למסע הופעות. תזמורת הנוער ירושלים, 35 איש, מנהל הלהקה איקה קדם, מזכירה דינה, הורה מלווה ו32 נשפנים, שאני חייב להגיד לכם, זה מלח הארץ. אחד זה רן, פרופסור בטכניון היום, השני אחד עדיאל, שהוא פרופסור בהדסה עין כרם, חבר'ה, מלח הארץ, באמת חבר'ה טובים. כולם היו קבוצה איכותית. נוסעים, היו איתנו עוד להקות, להקה טורקית, להקה יוונית עם דגלים, להקת בדואית עם דרבוקות, הופעות. ביום מטיילים, גרמניה, דנמרק, שוודיה ואנגליה, בלילה מופיעים. טוב, הגענו לגרמניה, זה היה הקניונים הראשונים בעולם. לא היה בכלל קניונים בעולם. אני יצאתי בספר היסטוריה הרגע, כאילו, היסטוריה. הטורקים, מה זה התלהבו מהקניון? אין שמירה, זה לא כזה קיוסק. אף אחד לא רואה אם תרים מגבת, אז הם גנבו 2-3 מגבות, תפסו אותם ביציאה, עבודה ערבית. קיצור, למחרת בבושת פנים, העיפו בטקס את הקבוצה הטורקית. אנחנו, הקבוצה הכי גדולה הייתה ישראלית. עם הקבוצה הישראלית לא הייתה שום בעיה, מהסיבה הפשוטה. לא תפסו אותם. למחרת באותו קניון נהיה ספורט לאומי. המנהל יוצא עם כזה עט ביק, 4 צבעים, שאז המציאו את זה כנראה, וואו. המזכירה יוצאת עם איזה חוברת, לא שילמו, גנבו. ופתאום התחיל כזה טרנד שכל אחד יוצא עם משהו. ספורט לאומי. עכשיו, לא רק זה, בחוץ יושבים החבר'ה ונותנים ציונים. עט ביק זה רק 5, מה החוכמה לצאת עם עט ביק? מחברת זה כבר יותר רציני, קיבלת 6.5. כל אחד יצא, ממש קבוצה, חבל על הזמן איזה יציאות היה שם.
אני הייתי אז חצוף וצעיר, נשארתי רק חצוף ומבוגר. אמרתי, מה זה חוכמה לצאת עם את ביק? מה אתם עושים, צחוק? ככה אתם עובדים? בושה למדינת ישראל. נכנסתי, מדדתי, ויצאתי עם זוג נעלי אדידס צהובות עם הקופסה. שודד בנק. יצאתי עם זה החוצה, אני מרגיש מה זה רק גנב, באמת, בחיים לא עשיתי את זה. ומצד שני מין כזה, אמרתי פעם, אני חייב לעשות את זה. עם נעליים, אבל כשאני יוצא החוצה, ראו את הנעליים, נהייתי הגיבור של הקבוצה. אמרו, מוישה, זה אף אחד לא עשה, זה קיבלת 10. לא רק זה, בסוף הטיול היו עוד כמה קטעים, אני מקבל מכתב הוקרה מהמנהל איקה קדם, שאומר, מוישה ברוורמן, תודה רבה, עשית דינמיקה נהדרת, מזל שיצאת איתנו. איזה יופי. אתה פתאום קולט שאתה גנב, ומצד שני יצאת עם כזה תחושה, בוא'נה, אני אלוף הארץ ושודים. זה, אני מגיע הביתה, אבא שלי יהודי שמרני כזה, אני מראה לו כמה כל דבר עלה, קניתי כל מיני דברים. אני מגיע לנעליים, אני אומר לו, אבא, זה לא עלה. אומר לי, איך קיבלת מתנה מראש עיריית בראונשוויג? היינו שם שבוע? אמרתי לו, לא. אז איך זה אצלך? אני שותק. הוא עושה חשבון מהיר שאם זה לא מתנה ולא קנייה, אז יש פה בעיה. אין עוד אופציות. אז הוא מרים את העיניים, ככה מעל העיניים, אומר לי, מוישה, איך זה אצלך? אני לא עונה, כשהוא קולט שזה חשוד, הוא נהיה באותו רגע מחליף את הצבע ללבן. אני לא אשכח את הפרצוף הזה בחיים. הוא אומר לי, מוישה, איך זה אצלך? תגיד, אתה משוגע? אתה גנבת את זה מאיזה מקום? ואני אלוף בעיגולים. אמרתי, אבל לא גנבתי, סחבתי, לייט, כזה. הוא אומר, תגיד, אתה אידיוט? אתה הבן שלי, אתה גנבת את זה מאיזה מקום? והוא נהיה עוד יותר לבן. ואז אני בחוצפתי הרבה, בתעוזתי הרבה, עונה פעם ראשונה באמת בחוצפה לאבא שלי, ואומר לו, אתה יודע מה? כן, מה הבעיה שלך עם זה? כן, כן, גנבתי. מה הבעיה? הוא אומר לי, אתה משוגע, זה אסור. אמרתי לו, אבא, למה אסור? הוא אומר לי, כי היו תופסים אותך. אמרתי לו, אבא, לא תופסים, אנחנו השב"כ, אלופים, לא היו תופסים אף אחד, לא תפסו אף אחד. אל תביא לי את זה כתשובה. הוא אומר לי, אבל זה אסור. אמרתי לו, אבא, למה? הוא אומר, היו תופסים אותך. אמרתי, אבא, את זה אמרת לא תשובה. תן לי תשובה. ואני רואה שהוא לא עונה לי, הוא לא יודע לענות לי. הוא אומר לי, אסור, אסור, אסור. שם זה נגמר. עוד בסוף אני זורק לו משפט ואומר לו, אבא, היו גרמנים שם, זה היה שם בטוח איזה נאצי בקניון, שישלמו. המצאנו את השילומים באותו רגע. זאת אומרת, אתה קולט, פתאום איך אתה משחק עם זה לעצמך, ואתה קולט שאני באמת לא יודע למה. ואם אני לא תהיה לי הגדרה, איך אני אשן עם זה בלילה? זה התחושה הכי קשה שיש. מי שהיטיב, עם זה אני מסיים, היטיב להגדיר את החיפוש הזה, היה אלבר קאמי, בספר שנקרא המיתוס של סיזיפוס. הוא מתאר חיים מאוד אומללים, שאדם לא חי עם אמת כזאת, שהוא יודע מה כן ומה לא. משהו חסר. והוא מסיים את הספר באמירה מקסימה, שראויה לשים אותה בסרט, שמתי אותה באיזה סרט שעשיתי, שהוא כותב ככה, לו האדם היה מוצא במראות המשתנות של החיים, אמת אחת פשוטה, מה כן ומה לא, מה נכון ומה לא נכון, אושרו היה גדול יותר מאושרם של כל יושבי גן עדן. עצם הידיעה שיש כזאת אמת של פלס, שאני יודע ששקר עושה חור או לא עושה חור, אם סמים כן פוגעים או לא פוגעים, או ילדים זה אידיאל או לא אידיאל, הלוואי שהייתי יודע כזאת אמת מוחלטת. הוא מת בתאונת דרכים כאדם שאומר כל החיים לא מצאתי. ורוב העולם אומר אין, או לא תמצא בחיים, או אין כלים לדעת. היהדות, אם מישהו מחפש אי פעם, לדעת של 3,300 שנה, היהדות מיציאת מצרים מהר סיני טוענת, יש כזאת אמת שאפשר לברר אותה. מה בונה ומה הורס ולמה כן ולמה לא, לך תבדוק. אני לא יודע מה אתם תשמעו עכשיו בהמשך הפרויקט, בדרך כלל אני מבין את המרצה הכי גרוע בהתחלה, ואחר כך זה רק משתפר. כאילו זה עוד יהיה עוד יותר טוב כנראה. אל תמחי. אבל זה ככה. אבל תשמעו כל מיני הרצאות על חינוך, על אהבה, דברים יפים שהיהדות מלמדת. תיקחו מזה מה שאתם רוצים, הם מכבדים את זה ואוהבים אתכם ורוצים לתת. אם לא הייתי מאוהב בכם על האוזניים, לא הייתי עומד פה שנייה אחת, באמת. אני בא בגלל שאני חושב שזה חשוב לנו כיהודים, כעם. אבל אני חושב שהמתנה הכי גדולה היא הנקודה הכי גדולה לדעת שיש דגל על ראש ההר. שאם מישהו אי פעם מחפש משהו על ראש ההר, איזשהו דגל שאומר, תשמע, יש כזאת מין אמת כזאת שאתה יכול להשוות אותה מול אסלאם, נצרות, כתות, תבדוק מה יש לך בחצר האחורית, אתה תגלה בחצר הביתית שלך את האוצר הכי גדול בעולם, את הדגל הכי גבוה בעולם. מי שירצה בפרויקט הזה לחפש גם את זה, אני מודיע לך חגיגית, זה קיים. היה פה איזה נודניק אחד שאמר זה קיים. מה תחפשו כל אחד בפרויקט? שיקח כל אחד מה שמתאים לו, מה שטוב לו, לא, לילדים שלו, לעם שלו, לעם ישראל, מה שאתם רוצים, קחו, תלמדו, מכבדים את זה ואוהבים אתכם. אם הצלחתי רק לסקרן אתכם, לחטט בארון הזה ולחפש ולהעמיק, לו יהיה זה שכרי, זאת הייתה כוונת ההרצאה. מקווה שהצלחנו לעשות את זה, תודה רבה לכם על הקשבתכם, חן חן. וואו, תודה רבה.